אני בוקר טוב, מקווה שאתם מרגישים טוב, שהכל בסדר וכל כיוצא באלו. אנחנו היום, מן הסתם, נלמד את הנושא האחרון שלנו בקורס, הנושא של יחסי סדר. שנייה, משתק מסך. אני אזכיר לכם מה שאנחנו צריכים לזכור מהרצאה מספר 8. אלו תכונות רלוונטיות של יחסים רלוונטיות לנו היום, ואז נתחיל. בדומה למה שאמרנו על יחסי שקילות, אז דברים דומים ליחסי סדר, ככה כל סוג עם הטריקים והשטיקים שלו. אז תראו, תזכורת. לא, זה כתב גדול, אני לימדתי עם זה אתמול בכיתה. אני מחבר את זה עם HDMI למקרן, ואז רואים מה שאני כותב על המקרן. למה לא לקוח, אני קצת יכולה לקוח לעמוד הרבה. אז עשיתי את זה על 40. בדרך כלל אני עושה שיתוף מסך לא יותר מ-25. זה יותר לגיטימי. אוקיי. תזכורת. A קבוצה. קבוצה, והיא R יחס על A. אני רוצה להזכיר לכם רפלקסיביות וטרנזיטיביות שהיו גם בפעם הקודמת, אבל גם אנטי סימטריות. זה המתכון היום. אם מערבבים רפלקסיביות, אנטי סימטריות וטרנזיטיביות, טוב, טוב, טוב. קודם אשתי ראתה איזה סרטון, והיה שם איזה מישהו שמערבב, והוא אומר הופ הופ טק טק. אמרתי לה, מה זה? אמרה, זה סימן ההיכר שלו. שהוא אומר הופ הופ טק טק. אם שמעתי נכון, זה היה לפני איזה שעה וחצי. אז ככה, אתם עושים הופ הופ טק טק, ומקבלים את מה שעוד מעט נזכיר. נאמר, נחדש. זה היה סדר. אז R נקרא רפלקסיבי. אם לכל A בקבוצה מתקיים ש-A פסיק A זה זוג ביחס, כל איבר בזוג עם עצמו. דבר שני, R נקרא אנטי סימטרי. אם לכל שני איברים ב-A ו-B בקבוצה מתקיימת הגדרה הבאה, אני רושם את מה שלפני שבועיים קראנו לו הקונטרה פוזיטיב של הדבר הזה. אם A-B נמצא ב-R וגם B-A נמצא ב-R, אז A בהכרח שווה ל-B. כלומר, אבל במקום זה שאנחנו חושבים, מה זה מינוס? גם ככה כלומר בעברית, וגם פה עם פסיק. כלומר, אם יש זוג והפוך שלו, בהכרח זה אותו זוג, או לחלופין, שוב, כמו שהצלחנו גם לפני כשבועיים, אין לי זוג והפוך שלו, של איברים שונים. זה אותו איבר בעצמו, זה בסדר, אבל אם איברים שונים, לא יכול להיות. גם זוג וגם ההפוך שלו. ודבר שלישי זה טרנזיטיביות. R נקרא טרנזיטיבי. אם לכל שלושה איברים A, B ו-C בקבוצה A מתקיים העובדה ש-A, B כזוג נמצא ב-R ו-B, C כזוג נמצא ב-R, קוררת שגם AC נמצא ב-R, וכבר אמרתי לכם, או ספציפית, עוד לא מצאתי ניסוח מקוצר ונחמד בעברית של מה זה מתאר, כזה כלל המעבר. מתי אח שלי, הוא אח שלו, אז אני אח שלו. זה כלל המעבר. אז עכשיו, שלושת אלה ביחד. רפלקסיבי וסימטרי, רפלקסיבי וטרנזיטיבי, סליחה, גם כיכבו בהרצאה הקודמת על יחס שקילות. ועכשיו אנטי סימטרי חזר ככה לבמה. בעונה 2 הוא היה בהפסקה, עכשיו בעונה 3 פתאום נהיה דמות מרכזית. כל אלה ביחד יוצרים את המושג שנקרא יחס סדר. בסדר? אז ככה, יחסי סדר, זה הכותרת עכשיו. תהי A קבוצה. ואי R יחס על A. R נקרא יחס סדר, או יחס סדר חלקי, יש כאלה שאפשר לעשות מילה חלקי,
אם הוא רפלקסיבי, אנטי סימטרי וטרנזיטי. נקיים את השלושה. כבר אני אתן דוגמה כמובן, אבל לפני כן אני רוצה להעיר שבניגוד ליחס שקילות או לסתם יחס, כאילו מדובר ביחס סדר, אז יש לי איזשהו מין סימון מיוחד, בסדר? אם אמר יחס סדר, יחס סדר סדר, יחס סדר על A, אז אפשר לומר ולסמן שהקבוצה A פסיק R בזוג סדור היא קבוצה, היא מה שנקרא כסח, בסדר? שיהיה לכם. קבוצה סדורה חלקית. מה? מה זה אומר השורה הזאת? אז בואו ניתן דוגמה ונראה למה אני מתכוון. ואני רוצה לעשות שלוש דוגמאות פשוטות ליחסי סדר, חלק מהדברים כבר ממש ראינו, חלק מהדברים אני טיפה אחדש. דוגמאות. דבר ראשון, מה שאני רוצה אבל להגיד זה שאני לא אכנס לחכם מדוקדקת של כל אחת ואחת מהתכונות לגבי כל אחת ואחת מהדוגמאות שרשמנו פה, עשינו כבר כאלה לא מעט של בואו נוכיח פורמלית שהיחס הוא רפלקסיבי או סימטרי או זה, אנטי סימטרי במקרה שלנו, כן? פה אבל כמובן אני לא אוותר על הסברים, אבל יש עוד הסברים ככה יותר בקצרה. אז על איזושהי קבוצה A של מספרים ממשיים, היחס קטן שווה המוגדר באופן הבא, כל שני איברים ב-A, מתי הם נמצאים בזוג ביחס, אם ורק אם A קטן שווה ב-B, לכן השם של היחס קטן שווה, הוא יחס סדר. בואו נסביר בקצרה למה זה יחס סדר. א', רפלקסיביות, כל איבר קטן מעצמו, A קטן שווה A. אנטי סימטריות, אם אתם יודעים ש-A קטן שווה B, ואם אתם יודעים ש-B קטן שווה A, אתם יודעים להסיק שבהכרח A שווה B. וטרנזיטיביות, אם אנחנו יודעים ש-A קטן שווה מ-B וגם B בתורו קטן שווה מ-C, אז אנחנו יודעים באמת להסיק ש-A קטן שווה C. אז יחס קטן שהוא יחס סדר, ועכשיו אני ממחיש, מדגים את מה שרשמתי בשורה הזאת, אז כך אפשר לומר שהקבוצה A פסיק, לא יודע, קטן שווה, בסימון הרגיל שלנו, היא קבוצה סדורה חלקית. כסח. אני לא דוגמה ראשונה, יחסית פשוטה, גם שאר דוגמאות שנעשה עכשיו לא מורכבות מדי, ליחס סדר. שאלות על הדברים שאמרנו מאז שהתחלנו, חברים. אם יחס הוא יחס סדר, אז הוא יכול להיות גם יחס שקילות. אם יחס הוא יחס סדר, הם יכול להיות יחס שקילות. אני אגיד ככה. יחס סדר הוא אנטי סימטרי. יחס שקילות הוא סימטרי. נכון? בהרצאה מספר 8, אנחנו נגענו בנקודה של מתי יחס יכול להיות גם זה וגם זה. כן? גם זה וגם זה. ואמרנו שזה קורה רק כשהזוגות שלו הם איבר עם עצמו. זה 1, 1, 2, 2. אם אני רוצה שיחס יהיה גם יחס אנטי סימטרי וגם סימטרי, אבל נוסף לכך אני רוצה גם שיהיה טרנזיטיבי ורפלקסיבי בשביל השקילות והסדר, אז הוא חייב להכיל את כל הזוגות של ה-1, 1, 2, 2. נמצאנו למדים שהיחס היחיד, שהוא גם יחס שקילות וגם יחס סדר, זה מה שקראנו לו יחס הזהות, ה-AI. IA, סליחה, יחס הזהות, הוא היחיד שהוא גם יחס שקילות וגם יחס סדר. אוקיי, תודה. שאלות נוספות, חברים.
דוגמה שנייה שאני רוצה לומר, שעליה דווקא כן יצא לדבר יותר באיחוד, אני רוצה דוגמה קטן שזה משהו מסובך מדי, כן? אבל אני רוצה לשאול את זה. הדוגמה השנייה זה היחס של ההכלה. על איזושהי קבוצה A של קבוצות, P של N, P של Q, לא יודע, קבוצה של קבוצות. יחס ההכלה המוגדר באופן הבא, לכל שתי קבוצות B ו-C ב-A, מתי B ו-C נמצאות בזוג, אם ורק אם B מוכלת ב-C, הוא יחס סדר, גם פה בואו נסביר בקצרה. הדברים של מה שאמרנו, רפלקסיביות, כל קבוצה מוכלת לעצמה, אנחנו יודעים. אנטי-סימטריות, זה מה שקראנו לו עוד החל מהרצאה 5, הכלה דו-כיוונית, פה יודעים מה, אם הקבוצה הגדולה זה A, והאיברים שלה זה קבוצות B ו-C, אז בואו נשמור על הסימון הזה. אם אנחנו יודעים ש-B מוכלת ב-C, אבל הפוך גם קורה, C מוכלת ב-B, אז אנחנו יודעים להסיק ש-B שווה C, וזו בעצם האנטי-סימטרי במובן הזה. וטרנזיטיביות, גם אנחנו יודעים שההכלה מקיימת אותה באופן יחסית פשוט. אם A מוכלת ב-B, ו-B בתורה מוכלת ב-C, אז באמת אפשר להסיק שגם A מוכלת ב-C. אז גם יחס ההכלה הוא יחס סדר, ושימו לב גם לניסוח הכללי שלי. אני לא בוחר קבוצה ספציפית, אני אומר, וואלה, קחו כל קבוצה שהאיברים שלהם קבוצות, היחס הזה עליה יחס סדר. קחו כל קבוצה שהאיברים שלהם מספרים ממשיים, לאו דווקא כל הממשיים R. קחו גם רק את הטבעיים, קחו את המספרים 1, 2, 3, לא משנה. קבוצה שמספרים ממשיים, היחס הקטן שווה אליה יהיה יחס סדר. זה מקום להעיר בעל פה, אתם מניח שבלינארית ראיתם כבר את המרוכבים, אם לא אז תגידו לי מה, לא ראינו אתם מזיין את המוח, המספרים המרוכבים, ועל מרוכבים זה פחות עובד. אבל לפחות באופן אינטואיטיבי ופשוט, אין לי קטן שווה או גדול שווה בין מרוכבים, כאילו מי יותר גדול, 1 ועוד 2i או מינוס 1 ועוד 3i. אפשר, זו שאלה מעניינת בפני עצמה, הסמסטר אנחנו לא נענה עליה, אבל אולי סמסטר אחר, אם יש לו סרטון, אפשר לענות עליה. ולשאול האם כן יש יחס סדר, אפשר להגיד על מרוכבים, והוא כן דומה לקטן שווה או משהו. אבל פשוט קטן שווה, אנחנו משחקים את המשחק הזה מעל המספרים הממשיים, ולא מעל מרוכבים. אני רוצה לעשות פה יחידת שורה, כי זה יותר הגיוני ככה. ולרשום דוגמה שלישית, לפני שנתקדם הלאה, נתחיל להגדיר את המושגים שמעניינים אותנו ביחס סדר. אז הדוגמה השלישית היא מה שאני קורא לו יחס מחלק את. תראו, על קבוצה A של מספרים טבעיים, אני בכוונה מצלצל פה לטבעיים, אנחנו כבר נראה מדוע, היחס מחלק את המוגדר באופן הבא, כל שני מספרים A ו-B ו-A, A ו-B נמצאים בזוג, אם ורק אם A מחלק את B, אני קורא ליחס מחלקת, הוא יחס סדר. אני רוצה להסביר את זה כמובן בקצרה, אבל קצת יותר ארוך משני ההסברים. אז עכשיו נסביר, לא אומר נוכיח, בכל זאת לא יהי תהי תהיינה, אבל נסביר, זה יותר לעומק. קודם כל, נגיד רפלקסיביות. כל מספר מחלק את עצמו. כן, יכול לרשום כל מספר בתור הכפולה שלו עם אחד. תזכרו מה זה מחלקת, אני אומר כפולה שלי. 2 מחלקת 8 זה 8 כפולה של 2. 10 מחלקת 10 כי 10 הוא כפולה של 10. 10 כפול 1. זה נכון לא רק ל-10, אלא לכל מספר. מה לגבי האנטי-סימטריות? אם יש לנו שני מספרים, A מחלקת B וגם B מחלקת A, לפי ההגדרה של מחלקת, קיימים איזה שהם שני מספרים, בוא נגיד n ו-k, טבעיים, שימו לב, טבעיים ולא שלמים, כבר אני אראה זה גם מפורשות בכתב, כי המספרים הם טבעיים, זה לא שחות פתאום מינוס או משהו כזה,
M ו-K טבעיים, כך ש-A זה M כפול B, ו-B זה E כפול K. כל אחד הוא כפולה של השני. עכשיו, מה יקרה אם למשל אני אקח את המשוואה הימנית, ובמקום B אציב K שווה A, נציב את המשוואה הימנית בשמאלית. אם נציב K שווה A במקום B, אז לא כותב. במקום B, במשוואה הימנית, אנחנו נקבל ש-A שווה M במקום B, K כפול A, ואם נצמצם ב-A, אנחנו נקבל 1 שווה M כפול K. מכפלה של שני מספרים טבעיים, שהם גדולים שניהם מאחד, נותנת לי 1. מתי זה יכול לקרות? כיוון ש-M ו-K שניהם גדולים מאחד, בהכרח, המקרה היחיד שבו המכפלה שלהם שווה 1, זה כשהם שווים, כשהם ו-K שווים ל-1, ומכאן A שווה 1 כפול B, B שווה 1 כפול A, זה אומר ש... A שווה B, כמו שרוצה האנטי-סימטריות. ולמה זה לא עובד בשלמים? ברור שרציונליים או ממשיים זה לא רלוונטי, כי המחלקת לא מוגדר עבורם. אבל מה קורה, בואו תבחרו צבע אחר, יש לי שהוא העדפה לצבע או שאני אבחר? נעשה צבע זית. מה קורה בשלמים? שלמים, במקרים מסוימים, האנטי-סימטריות לא תתקיים. זה שהמכפלה שווה ל-1, לא אומר שהמספרים חייבים להיות 1, אולי הם מינוס 1, אולי דובר על מספר והמינוס שלו, למשל, איזה מספר אתם אוהבים? מינוס 4. מינוס 4 מחלק את 4 וגם הפוך, 4 מחלק את מינוס 4, למרות ש 4 ומינוס 4 זה לא אותו 1. אבל זו באמת הבעיה היחידה, כלומר בקבוצה שיש לי בה כן שליליים אבל לא בטעות מספר והנגדי שלו, אז זה היה בסדר, כן, אפשר לדעת קבוצה 1, 2, 3, מינוס 9. זה לא שיש את ה-9 שיתקע אותי, או מינוס 3 שיתקע אותי. כלומר, הבעיה, אם אנחנו מחדדים את זה יותר, בעל פה, כי זה לא מאוד דחוף לי לרשום, היא לא בזה שיש שלמים. ברגע, לא ברגע שיש מינוס, אז הלך התואר. זה לא הבעיה. הבעיה היא, שא', יש פה פעמיים נקודתיים, אני לא יודע למה, וב', זה שיש מספר והמינוס שלו. זה מה שתוקע אותנו. המספר והנגדי שלו, סופרים את האנטי-סימטריות. אבל בשאר המקרים אין בעיה עם מספרים שליליים. בכל מקרה, אני אתחיל להיכנס לדקדוקים כאלה. אמרנו, קבוצה של מספרים טבעיים, נתקדם הלאה. שאלות על מה שרשמנו פה בדקות האחרונות? הטרנזיטיביות זה יותר, פחות מפחידה מזה, כי היא עובדת גם על שלמים, גם על פלקסיביות, כן? זה נכון גם לשלמים. גם שאת מה שאתה חושב עכשיו נכון לשלמים, רק האנסימטריות טיפה טריקית. אם A מחלק את B וגם B מחלק את C, לפי ההגדרה, אם רשמנו יפה את זה, שגם זה רשום יפה, לפי ההגדרה של מחלקת קיימים, איזה של A ו-K טבעיים, אתה יכול להתחיל את כל זה, חבל, כך ש B זה משהו כפול A ו-C זה משהו כפול B, ואז נקבל באופן דומה למה שקרה שלוש שורות או ארבע שורות מעל, ש-C שווה M כפול K כפול A, במקום B פה אני מציב K כפול A שאשכרה שווה ל-B, ופה ניכנס עכשיו לדקדוקים האלה של גם M כפול K זה טבעי, בוא נרשום ישר A מחלק את C, שוב באנו להסביר, לא להוכיח יפה עד הסוף. אז גם מחלקת, דוגמה נוספת, שלישית, הוא יחס סדר, כל הדוגמאות האלו יחסית בסיסיות, כן, כלומר ש...
אפשר לשאול, גם זה דברים שנשאלים, יש שאלות יותר מורכבות, גם תרגיל, גם מבחן. הנה יחס, תראו שהוא יחס סדר. ואתה להוכיח שמשהו רפלקסיבי, סימטרי וכן הלאה, עשינו כאלה דברים לא מעט, החל מהרצאה 8, ופה יש לנו כמה דברים לומר, אז עשינו את זה פה בהסבר כזה יחסית מקוצר, לא ארוך מאוד. שאלות על הדברים שרשמנו פה בדקות האחרונות, חברים. אוקיי, אז תראו. מה עשינו שבוע שעבר? אמרנו יחס שקילות וזה, ואז הגדרנו מושגים שרלוונטיים רק ליחס שקילות. תכלס היה שם אחד, זה מחלקות שקילות. היה שם את קבוצת המנה, שזה הקבוצה של מחלקות השקילות, ואת מספר מחלקות השקילות, האינדקס, כן, לגודל קבוצת המנה. אבל תכלס זה רק מושג אחד. פה ביחס סדר יש לנו כמה מושגים להגדיר, שבעצם רלוונטיים שוב רק לדיון של יחס סדר. נגיד מה שנגיד, נספיק מה שנספיק. בשנים רגילות מספיקים קצת יותר ממה שנספיק בסמסטר הזה, אבל לא קרה כלום, כמו שכבר אמרתי לכם בתחילת הסמסטר. אז המושג הראשון שאני רוצה להציג בפניכם זה לא מושג מתמטי, כמו שזה דרך נוחה להציג ויזואלית יחסי סדר. מה שנקרא דיאגרמת האסה, זה השם של מישהו שמת מזמן, כן, לא כזה מזמן האמת. זה המאה מאה העשרים כאילו. יש זה משהו, לקורסים אחרים, לא יודעת כמה קוראים שמות של אנשים, משפטים שמות של אנשים. זה מה שרציתי להגיד, עכשיו המילים התערבבו לי לגמרי. לא יודע איפה אתם עומדים באינפי, ראיתי מה את המשפט של רול, משפט של זה, אבל או האסה, במידה זה משפטים יחסית חדשים, אינפי זה אנשים בני 300-250 לפחות, בסגנון הזה. הדיאגרמה היא לא משהו מאוד מאוד מוגדר, זה לא כמו שבאינפי או בית ספר יש פונקציה ויוצרת את הגרף שלה, וזה בדיוק הגרף, איפה הוא עובר, וביטול ושביטול, משהו כזה די חופשי. בגדול יש כלל אחד וסייג, כן, איזושהי כוכבית על הכלל הזה, שמסביר לנו איך לשרטט דיאגרמה של יחס סדר. אני ארשום את הכלל, זה יהיה מקסים, אבל זה תיאור כללי. כמו תמיד, כדי לנסות להתחיל לקוות להבין, אנחנו צריכים לראות דוגמאות, אז אחרי שאני ארשום את הכלל, אני אדגים את זה על הדוגמאות האלה שלנו פה, כמובן עם קבוצות יחסית קטנות, שלא נצייר דיאגרמה עם אינסוף דברים. אז דיאגרמה תס אומרת את הדבר הבא. תהי, תהי קבוצה, ויהי R יחס סדר עלי. אפשר לסמן גם A פסיק R כסח, כמו שאמרנו. לא אמרנו את זה גם במקרים האלה, כן? אז פה, אם זה יחס הכלה, אפשר לומר שהקבוצה, אמרנו את זה בקטן שווה, אמרתי את זה על השאר, A פסיק ההכלה וכסח, וגם פה אפשר להוסיף משהו דומה. אפשר לומר, או כך פסיק, אפשר לומר שהקבוצה A פסיק מחלקת, מחלקת זה קו כזה, זה פשוט קו, היא כסח. כך שהמינוח והסימון הזה של זוג, קבוצה משמאל, היחס מימין, קורא לזה כסח או קבוצה סדורה חלקית, אפשר לסמן ככה, כמו שאמרתי, אבל אני בדרך כלל לא מסמן ככה. אז תהיה A קבוצה והיא R יחס סדר על A. דיאגרמה תעשה, היא דרך נוחה ואפילו שימושית, אנחנו נראה בהמשך, לתאר את היחס ויזואלית. בניגוד לחרטות שראינו בהרצאה 7, וכשרשמנו שם אמרתי לכם, זה די חרטה, אם היה לנו ידע עצום על גרפים, אז אולי זה היה טוב, אם היה לי ידע על מטריצות זה היה טוב, אם היה לי ידע על יחסים זה היה טוב, אבל לא זה ולא זה ולא זה, אין לי. פה דיאגרמה תעשה אישית, היא גם יכולה לשמש לנו בפועל, לא רק סתם לצייר. שזה גם צריך לדעת, כן, שלא במבחנים, סיירות דיאגרמת האסה ומציירים ומקבלים ניקוד, אלא אפשר להשתמש בה גם בשביל דברים אחרים שנגדיר בהמשך על יחסי סדר. בגדול, הדיאגרמה עוברת לפי כלל אחד. את הדיאגרמה לפי הכלל הבא. אם יש לכם A פסיק B ביחס,
אז ממקמים את A מתחת ל-B, והם מותחים ביניהם קו. בסדר? בואו נעשה פה בצבע אחר, תראו את זה. ימינה בזוג, אם אני נמצא בצד ימין של הזוג, זה אומר למעלה בדיאגרמה. שמאלה בזוג, למטה בדיאגרמה. בגלל שעליתי שנייה שורה, אז הוא שכח שבחרתי את הצבע הזית. עוד פעם, לא אורנג'. וואו, לא זוכר, באתי לכם שאתכם. אם כן, אז תשמעו שוב פעם. כזה אדם זקן, מספר סיפורים שהוא כבר סיפר, הוא לא זוכר שהוא סיפר אותם. כשהתחילה הקורונה וזה, הסמסטר ראשון לא עבדתי עם הליקס כל כך. פשוט צילמתי מראש הרבה דברים, ובמכללה כאילו הכנתי מראש כזה שאלות עם פתרונות, וכזה עברנו עליהם. אבל החל מהקיץ של הקורונה, נגיד יולי 20, יוני כבר, אז התחלתי לעבוד ככה עם הליקס, ובהתחלה באמת הייתי רוצה להעיר הערות, ככה שזה גם בכיתה, כן? בצבע אחר. על הלוח, מהר את ההערות האלה שהן יותר בעברית, יותר אינטואיטיביות, אתם יודעים, סמסטר שנים כבר אתם סובלים איתי. אבל בהתחלה כאילו הייתי סתם כל פעם עושה הערה בצבע אחר. נגיד עכשיו, כתום יאללה, שיהיה כתום. ואז אחרי זה כמה זמן, סטודנט אחד שלח לי מייל, ולא, אני ראיתי את הסיכום וזה, ופה, ולא... ניסיתי להבין כאילו מה הסגנון של כל הערה. עכשיו הבנתי שכחול... זה הערה כאילו שמוסיפה, ואדום זה הערה כזה יותר בעברית, וכתוב, אמרתי לו, אחי, לא, סתם עשיתי צבעים, לא, חיפשת שדים איפה שאין, ואז אני משתדל בכל הרצאה שיהיה צבע אחיד להערות, לא בכל סמסטר, כל שבוע אנחנו מוכרים משהו אחר, אבל שההערות תהיינה בצבע אחיד. אז מה רציתי לומר פה? בעברית אינטואיטיבית, ימינה בזוג, זה למעלה בדיאגרמה, למטה זה משמאל. שמאלה בזוג, למטה בדיאגרמה. שוב, אנחנו נעשה דוגמאות ונראה את זה בא לידי ביטוי. אמרתי אבל שלכלל יש כוכבית. עם זאת, בואו נסייג מעט את הכלל. כאשר יש לנו A, B ו-B, C, שניהם ביחס, אנחנו יודעים שגם, שוב, לא, גם כזה של עברית, זה לא קשר וגם, זה קשר גרירה במתמטיקה. גם A פסיק C שייך ל-R בגלל הטרנזיטיביות. מהטרנזיטיביות. זה המקום להעיר, כמו שגם אמרנו, על יחס שקילות. ברגע שהתחלנו להגיד את המושגים החדשים, מחלקת שקילות וזה, אמרנו זה רלוונטי רק ליחס שקילות. אז גם פה, מה שאנחנו מגדירים, החל מהדיאגרמה תעשה, רלוונטי אך ורק ליחסי סדר. אמרתי פורשות, אי יחס סדר. אבל פה זה הכרחי. אם זה לא יחס סדר, זה לא, הציור הזה לא יעבוד. הציור מניח שזה יחס סדר. אנחנו יודעים שגם A פסיק C נמצא ב-R מהטרנזיטיביות, במצב כזה, אין צורך למתוח קו, במרכאות, ישיר, מ-A ל-C. פסיק נקודה, אפשר להסתפק במסלול, במרכאות, דרך B. מה, ישיר, מסלול, מה זה החרטא הזאת? בואו נעשה כמה דוגמאות, ואז אנחנו נראה שהדברים... לא כאלה מורכבים. אז למשל, אני אצייר את זה בלוח הלבן ואחרי זה נדביק את התמונות פה, יהיה פה אפקטים אפקטים. בואו נניח, דוגמה ראשונה חצי פשוטה, לוקח את הקבוצה, הדוגמה שתמיד עושה גם, 1, 2, 3, 4, 5, עם היחס קטן שווה. טוב, בואו נלך לפה, אפקטים אפקטים. שנייה אני ארשום את הקבוצה. אתם רואים רק את הלוח הלבן, זה נראה לכם מאוד נקי, אבל יש לי פה כל מיני 30 בקרי שליטה. אחד של הזום, אחד של הלוח הלבן, אחד של האמו. אני כל צריך להסיס או להזיע אותם, אז לא... נלחץ עליהם בטעות. אז הקבוצה A זה 1, 2, 3, 4, 5, והיחס קטן שווה. כן? A פסיק B. שייך ל-R. If and only if, A קטן שווה מ-B. למטה בדיאגרמה זה משמאל ביחס, למעלה זה מימין.
אז אינטואיטיבית, מי הכי למטה? אוי, טעות, מחקתי את זה. מי הכי למטה ביחס יהיה? המספר הכי קטן, שזה 1. ומעל 1 יהיה לי את 2, ומעל 2 יהיה לי את 3, ומעליו את 4, ומעליו את 5. עכשיו שימו לב, למשל 4 גדול שווה מ-1, נכון? כן. אבל אני לא צריך למתוח קו ישיר, ואני אקטין את זה, לא צריך למתוח קו ישיר מ-4 ל-1. זאת מדוע? כי יש לי כבר את המסלול במרכאות. מ-1 ל-4 דרך 2 ו-3. אז דיאגרמת האסה של הקבוצה הסדורה החלקית הזו נראית ככה. וכמובן שאם אתם רוצים לרשום את המספרים גדולים יותר או קטנים יותר או רווח גדול יותר, זה לא משנה. כן, תאורטית אם הייתי רושם משהו כמו 1 ואז כאילו 2 ואז 3 ואז 4 ואז 5, זה היה בסדר גמור. אחד נמצא, אני רואה מי נמצא מעל מי, אני רואה שמתוח ביניהם קו, יש איזה טיפה עקום, זה לא סוף העולם. הדיאגרמה היא לא, שוב, מאוד מאוד מוכרחת להיות דווקא ככה או מוכרחה, אנחנו אומרים את זה, להיות דווקא ככה או אחרת, כמו של עוד הגרף של פונקציה מוכרח להיות משהו אחד ספציפי, אלא יש את הכלל שלנו עם הסייג שסייגנו לגביו, ומפה ושם כל אחד שצייר כפי ראות עיניו. אז זו הדיאגרמה הראשונה, שימו לב, מאוד פשוטה, עמודה אחת. בואו נשמור את זה, ונכניס את זה לליקס. נפתח אלה שאלות על מה ששרטטנו פה. בואו נחבור שם. נרד, ונעשה הוספה, זאת, עיין. גם אפרופו סיפורי, לא זה לא פה, זה יהיה בזום, סיפורי התחלת הלמידה בליקס. אז גם בהתחלה הייתי מצרף, כאילו מעלה את הקובץ, כמו שמעלה לכם עכשיו וזה, פעם גם לא הדרייב, הייתי מעלה את זה במודל וזה, והייתי מצרף לו תיקייה עם התמונות שציירנו, שבדרך כלל גם התחלתי להכניס את התמונות בזמן אמת, 11 ו-7 בדרך כלל אני עושה, זה פה ענקי, אבל בפועל אנחנו, ב-PDF זה יוצא נורמלי. זה היה דיאגרמה. דוגמה שנייה, אם פה היה 1 אז שיהיה 2, משהו קצת יותר מעניין. בוא ניקח את יחס מחלק את על הקבוצה הבאה. איזה, גם תמיד אני עושה דוגמה הזאת, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16 ו-24. הכל. אז הפעם, אוי, תיקח את ה... אוי. שזה בקר שיטה, אני צריך להזיז אותו. ה-A שלנו, זאת הקבוצה, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16 ו-24, והיחס הוא מחלקת. A פסיק B. זה זוג ביחס, אם ורק אם, A מחלק את B. אז גם פה אני אבחר להתחיל לגשת, כן, לציור הדיאגרמה, באותו אופן שבו בחרתי לגשת אליו בדוגמה הקודמת, יעני להגיד לעצמי, טוב, מי נראה לי הכי קטן, ולהתחיל ממנו למטה, ולאט לאט לטפס. אז פה זה יחס פחות מובן מאליו, כמו היחס קטן שווה, ולכן לגמרי תצא מעט יותר מעניינת. אינטואיטיבית, מי לדעתכם הכי קטן פה? לא צריך עכשיו נימוקים מלומדים ומפולפלים. אינטואיטיבית, מי הכי קטן? שתיים. שתיים. אז אני מתחיל עם שתיים. מתחיל עם שתיים למטה. אוקיי. הלאה. נסתכל על השלוש. שלוש לא מחלק את שתיים. וגם לא מתחלק בשתיים. מי שיעשה את זה יותר למעלה שיהיה מקום אחר כך. אז 3 אני מניח כרגע בצד. עובר למספר הבא, 4. 4 מתחלק ב-2, אז הוא יהיה מעליו בדיאגרמה. 6 לא מתחלק ב-4, שם אותו כרגע בצד. 8 מתחלק ב-4, אז הוא יהיה מעליו.
12 מתחלק ב-8, שם אותו כרגע בצד, 16 מתחלק ב-8, אז שם אותו מעל, ו-24 לא מתחלק ב-16, שם אותו בצד. עכשיו אני חוזר אחורה, ואומר לעצמי את אותו הדבר. שליאפצ'י? אוי. גם קויות. אה, תודה, תודה. באמת הכרחי. אני כאילו חוזר אחורה ואומר, תהליך כזה איטרטיבי אם אתם רוצים, מי המספר הכי קטן שעוד לא רשמתי? בואו נשחק את המשחק איתו. אז מי המספר הזה? זה 3. אז גם 3, שוב, לא מחלק ב-2, לא מתחלק ב-2, הוא נהיה, יהיה עם 2 באותו מפלס אם אתם רוצים. ופה למשל מגיע ה-so called חופש הזה. 3, שים אותו מימין, שים אותו משמאל, איך שבא לכם. אז שם את 3. מי עוד לא רשמתי זה 6. 6 מתחלק ב-3, מי עוד לא רשמתי זה 12, 12 מתחלק ב-6, מי עוד לא רשמתי זה 24, 24 מתחלק ב-12. עכשיו, מיקמתי את כל האיברים. השאלה היא, האם מתחתי את כל הקווים? אני לא צריך למתוח קו ישיר מ-3 ל-12, למשל, מכיוון ש... יש לי מסלול במרכאות דרך 6. אבל לעומת זאת יש כאן עדיין מספרים שמחלקים אחד את השני ואין ביניהם קו. למשל, 2 מחלק את 6 ו-4 את 12 ו-8 את 24. פה באמת הסולם העקום הזה סוגר את הפינה שלי. עכשיו באמת יש לי תמונה מלאה של היחס שלנו. שימו לב לאופן שבו אני אישית אוהב לצייר את הדיאגרמה, כאילו מהכי קטן, עד שמסיים את המרכאות עמודה שלו, עובר לאחד הבא, עד שמסיים את העמודה שלו, ברגע שמיקמתי את כל האיברים, אני שנייה בודק האם גם מתחתי את כל הקווים. ואז אני סוגר פינה, ופה, כמו שאמרתי, סיימנו. מה שאני רוצה לעשות כאן, כי זה יחס יותר מעניין מהקודם, טיפה להעיר עליו, נעשה את אולי ככה בצבע אחר, נגיד סגול, מה היה קורה אילו? מה אני מתכוון? מה היה קורה אילו, למשל, המספר 1 היה נמצא ביחס? אז הייתי צריך למקם אותו הכי למטה, נכון? כי 1 מחלק גם את 2 וגם את 3. ומה היה קורה אילו, הייתי בוחר, לא יודע מה, נגיד ה-48, שמתחלק גם ב-24 וגם ב-16. אז הוא היה הכי למעלה, נכון? מעל שניהם. ומה היה קורה אילו נראה לי הכי מעניין, מה היה קורה אם למשל בקבוצה היה לי גם את 7. וואלה, 7, כמו שאבא שלי אומר כשהוא רואה כדורסלן מחטיא, לא קשור לענף. לא מתחלק באף אחד מאלה, לא מחלק אף אחד מאלה. בסדר, אין בעיה. אבל בדיאגרמה הוא כאילו ככה נאחז באוויר, כאילו מרחק בחלל. שימו 7 איך שאתם רוצים, שימו אותו פה גם. שימו אותו פה, שימו אותו פה. הדיאגרמה זה לא דרך אחת ספציפית לאייר אותה. 7 ביחס שלנו לא קשור לשום דבר. עכשיו זה בסדר. דבר לא חייב מחובר לאיברים אחרים. אבל זה מעניין לראות שזו סיטואציה שאכן יכולה להתרחש. יש לו זוג עם עצמו, כן, היחס הפלקסיבי, 7 מחלק את 7, אבל חוץ מזה, אף אחד אחר. אז ככה 7 נמצא ככה עם עצמו. בואו נשמור את זה, נכניס את זה לליקס. ולכן יש שאלות על דיאגרמה ששרטטנו פה? בואו נחזור לשם. תמונות, עיין. זה תמיד מעצבן אותי מחדש. פעם ראשונה פתחתי את התיקייה, כי שם שמרתי את הקובץ, סבבה. פעם שנייה כבר... ראיתי שהלכתי לתיקייה של זו, למה אתה לא פותח אותי משם? זה S11 ו-7, זה שלחנו. ופה אני רוצה להעיר מה היה קורה אילו 7 היה בקבוצה, אז הוא היה ככה לא קשור לאף אחד, הוא לא היה מחובר לאף אחד. זה פייר, זה קורה, זה לגיטימי בהגדרות שלנו. דוגמה שלישית, בואו נסתכל על איזושהי דוגמה של הכלה. זה יהיה 3. היחס של ההכלה, יחס ההכלה על הקבוצה, בוא נגיד קבוצת החזקה של 1, 2, 3. גם פה נלך חזרה ללוח הלבן.
אני אמחק הכל. פה, קבוצת החזקה של 1, 2, 3, דיברנו יפה, הרצאה 6, היה חזק. בואו נרשום אולי את הקבוצה במפורש, לא נלך לאיבוד. אז יש לי קבוצה ריקה, קודם כל בנקר בהרכב, יש לי קבוצת חזקה, היא תמיד שם. קבוצות של האיברים הבודדים, זה 1, 2 ו-3. קבוצות של שני איברים, 1, 2, 1, 3 ו-2, 3. ואתם רואים, אומנם אני מצייר קצת יותר מכוער מהכתב האמיתי שלי, כי אני מצייר את זה עם האצבע על המסך מגע, אבל אין ספק שסוגר מסולסל בכתב יד וסוגר מסולסל בכתב מחשב זה שמיים וארץ. והקבוצה כולה 1, 2, 3. ויחס ההכלה, פה אני במקום לשמוע מפורש את ההגדרה של יחס, אני ארשום פשוט אם ככה מוכן. ואני הולך פשוט בגישה שלי, אותה גישה, מקטן, מגדול. יש לנו פה את קבוצה ריקה, נכון? שנראית אינטואיטיבית הכי קטן כשמדובר בהכלה. מעליה קבוצות עם איברים בודדים, שני איברים, ואז כאילו הקבוצה של כולם שמכילה את הכל, אז כדוגמה לאיך אפשר לעשות דיאגרמה, אני אעשה את זה באופן הבא. יש לי את הקבוצות של איבר בודד, זה נראה ככה, ומעליהם הקבוצות של שני איברים, נגיד נעשה פה את 1, 2. נראה לי ב-2 ומצא את זוועתי, ו-1, 3, ונגיד 2, 3, ואז הקווים הם כאלה, ככה. ואחרון חביב, או אחרונה חביבה, הקבוצה כולה, היא מכילה את הכל, כולם נמצאים מתחתיה, אבל לא צריך קו ישר ממנה אל שלוש למשל, כי יש לי מסלול, דרך שתיים שלוש, דרך אחד שלוש, נותן. אז זו למשל דיאגרמה של הקבוצה הזו עם ההכלה. שאלות על הדיאגרמה שאיירתי פה? החשיבות של זה כדי לעזור לנו להבין את היחס. וכמו שאמרתי, קודם כל כמשהו בפני עצמו, לג'יט כשלב במבחן, הנה יחס סדר, צריך את הדיאגרמה שלו. אבל הבטחתי שגם תהיה שימושית, אחרי שנסיים פה אוטוטו עם הדוגמאות, אני אתחיל להגדיר מושגים נוספים על יחס סדר. מה זה יחס מלא, מה זה איבר קטן, ואתה יש לנו כמה מושגים כמו שאמרתי להגדיר, ואנחנו נראה שקל מאוד לאפיין אותה באמצעות הדיאגרמה. כלומר, יש לה גם יכולת במרכאות שימושית לעזור לנו בפתרון תרגילים או הבנת דברים על היחס עצמו. להבין כאילו איך היחס מוגדר, אז אנחנו עושים מה שאנחנו עושים כבר שבועיים שלושה, כמו שאמרתי לכם, לרשום עצמנו בעברי, לתת דוגמה או שתיים. לא יודע אם הדיאגרמה תורמת לנו יותר ממה שזה תורם. אבל ביחס למושגים שאנחנו עוד מעט מתעתדים להגדיר, אז בהחלט הדיאגרמה תהיה שימושית. אני רוצה אז להדביק אותה פה. אתה רוצה שאני מדביק שאלות נוספות? כמו כל כך, אם עכשיו שאלות הן לדיאגרמה האחרונה, אנחנו נראה אותה עוד שנייה שנדביק אותה. אז זאת הדיאגרמה של היחס. אז כן, שאלות נוספות, חברים? אוקיי. אז המושג הבא שאני רוצה להגדיר, זה המושג של יחס סדר מלא. אני ארשום בצבע אחר. לא, זה בצבע אחר. צבע זית בחרנו היום. תכלס, זה מושג שאפשר להגדיר בלי קשר ליחס סדר, הדבר הזה של יחס מלא, אבל אנחנו בקורס, וגם בדרך כלל עושים ככה, מתמקדים בלהגדיר אותו על יחסי סדר דווקא. אז המושג הוא כזה, תהי היא קבוצה, ויהי R יחס סדר, היחס R נקרא יחס סדר מלא אם לכל שני איברים A פסיק B ו-A מתקיים
A פסיק B שייך ל-R, או B פסיק A שייך ל-R. כלומר, לכל שני איברים יש זוג ביחס. בדרך כלל אין את שניהם, כי היחס הוא אנטי-סימטרי, אבל לפחות אחד צריך להיות. בואו ניתן דוגמה. למשל, היחס קטן שווה על מספרים, על קבוצה של מספרים ממשיים, הוא יחס מלא. למה? לכל שני מספרים ממשיים, A ו-B, אנחנו יודעים ש... או שזה קטן מזה, או להפך. לעומת זאת, כמו תמיד אני אומר, לא פחות חשוב לעתים אפילו יותר, מלדעת מה כן ולדעת מה לא, ולתת דוגמאות לדברים שבהם זה לא עובד, אז לעומת זאת, יחס ההכלה על הקבוצה שראינו מקודם, P של 1, 2, 3, איננו יחס מלא, מכיוון שיש איברים שלא נמצאים בכלל ביחד, בזוג ביחס. למשל, קבוצה של 1 וקבוצה של 3. קבוצה של 1 לא מוכלת בקבוצה של 3, וגם הקבוצה של 3 לא מוכלת בקבוצה של 1. זה לא שלכל שני איברים מהקבוצה יש זוג ביחס. גם היחס מחלק את, בדוגמה שאנחנו רשמנו, הוא לא יחס מלא. יש שם מספרים שלא מחלקים אחד את השני. למשל 4 ו-6. 4 לא מחלק את 6, 6 לא מחלק את 4. קטן שווה, יחס מלא. לא משנה איזה שני מספרים ניקח, יש להם זוג. שוב, שני הזוגות לא יהיו, זה יחס אנטי-סימטרי. אבל אחד לפחות יש. זה מה שמלא דורש. מה שאתם רואים, אמרנו בצבע זית, כאילו זה לא חשוב שזה יהיה יחס סדר בשביל זה. אנחנו מתמקדים בלהגדיר את זה על יחס סדר. אני רוצה לומר איך הדבר הזה בא לידי ביטוי בדיאגרמה. אנחנו נראה שסנונית ראשונה לכך שהיא שימושית, לאחר שנשים את הדברים במרכאות לא מובנים מאליהם, על היחס. לפני כן אבל שאלות על המושג ואיך שהגדרנו אותו. מלעד, כן. אשמח אם תוכל להסביר שוב מה זה אומר יחס סדר מלא. אז מה שאלנו בעברית, כל שני איברים יש זוג ביחס. מה שאמרנו לפני 3 שבועות, זוג ביחס אפשר להגיד מתייחסים אחד לשני, אז אפשר להגיד שכל שני איברים ביחס מתייחסים אחד לשני. אם למשל, כמו בדוגמאות שלנו, אני לוקח שני מספרים ממשיים, תמיד אחד מהם קטן שווה מהשני. לא משנה מהם. כל שני מספרים ממשיים, אחד קטן שווה מהשני. אז היחס קטן שווה הוא יחס מלא. לעומת זאת, אני יכול להסתכל על היחס של ההכלה. האם כל שתי קבוצות איכשהו מכילות אחת את השנייה? אז התשובה היא, לפחות בדוגמה שלנו, לא. למשל, הקבוצה האחת וקבוצה שלוש, לא זאת מכילה את זאת ולא זאת מכילה את זאת. לא פה ולא פה. אוקיי, סבבה. שאלות נוספות, חברים. אוקיי, אז עכשיו, אם אתם אמרו לי אתם, תנסו, ראיתם דוגמאות שעשינו מקודם. מה... אני אעשה את זה אחרת. ויותר מובן מטרה. יחס סדר הוא מלא, אם ורק אם, איך הדיאגרמה שלו נראית? מה התכונה שצריכה לקיים? שמכל איבר יוצא חץ שתי חצים. לא בדיוק. לא בדיוק. שימו לב, נסתכל עליהם ביחד. זו דיאגרמה של יחס מלא, הקטן שווה, ושתי אלו דיאגרמות, המחלקת וההכלה, של יחסי סדר שהם לא מלאים.
שיש איברים שלא מתייחסים אחד לשני. מה מבדיל אותה משתי, את הראשונה משתי האחרות? שלא כל איבר מחובר לכל שאר האיברים, לא במסלול ולא ישיר. אבל אני רוצה, אז מה שאתה אומר זה נכון, אני רוצה אבל לחדד את זה, זה משהו כאילו ממש על הדיאגרמה עצמה. מה זה אומר ששני איברים לא מתייחסים אחד לשני בדיאגרמה? כמו 2 ו-3, התחלנו לצייר את הדיאגרמה פה, הם אינטואיטיבית באותו מפלס, אותה קומה, ווטאבר. ביחס סדר מלא, כל אחד מתייחס אחד לשני, לא משנה שני איברים תיקחו, יש להם זוג ביחס, אחד בדיאגרמה נמצא מעל השני. זאת אומרת שהדיאגרמה של יחס סדר מלא חייבת להיות עמודה אחת ארוכה. שוב, פה אפשר לצייר אותה עקום, אבל עם ההבנה האינטואיטיבית שלנו פה, הדיאגרמה של יחס סדר חייבת להיות עמודה אחת ארוכה. אין לי שני איברים באותו מפלס. בניגוד לדיאגרמה של יחס סדר שהוא לא מלא, שפה למשל יש שלושה איברים במפלס הזה, ו... פה יש שני איברים במפלס הזה של השמונה. אתם רואים את החץ שלי, נכון? את האצבע הזאת של ה... כן, רואים. מלטפת את השתיים עכשיו, כן? אז זה מה שאפשר לומר על הדיאגרמה. בואו נרשום את זה. בדיאגרמה, אז זה באנגלית כמובן, בדיאגרמה, יחס הוא מלא, אם ורק אם. הדיאגרמה שלו היא עמודה אחת, כלומר אין שני איברים באותו מפלס, במירכאות. זה המושג הראשון שלנו, בניגוד ליחס קיוט, אמרנו, תכלס מושג אחד, אבל היה הרבה מה להגיד עליו, פה יש לנו כמה מושגים קטנים יחסית, מושג של יחס סדר מלא. אני רק רוצה להעיר, לבסוף נעיר שאם R יחס סדר מלא על A, אפשר לסמן ולומר ש-A פסיק R היא קסם, קבוצה סדורה באופן מלא, או קבוצה סדורה מלאה, לא יודע, משהו כזה. קסם. זה הראשי תיבות שהחוברת משתמשת בהן מדי פעם. רציתי לומר אבל בעל פה עוד דבר. אני אומר את זה לכם, אולי גם אמרתי את זה, אני אומר את זה לא מעט, ולכם, אני הגיוני שאמרתי את זה, אתם הסמסטר היחיד, הקבוצה היחידה שלי, הסמסטר הראשון שלהם במכללה, השאר זה שנה ב', הסמסטר הזה קיבלתי. לא צריך ללכת לראות מקום בשדות זרים, מחפשים חומר וזה, אבל אם בכל זאת עושים את זה, לא יודע, מרצה לא מבין אותו בכלל, צריכים לראות סרטונים של מישהו ביוטיוב, או לקרוא איזה ספר או משהו, ואז עם הדברים טיפה סימונים לעיתים הם שונים, השמות הם טיפה שונים, אז ליחס סדר מלא יש כמה שמות, בסדר? אחד מהם זה, בוא נראה את זה בצבע אחר, בסדר? אולי לא בצבע אחר, אבל עושה את זה ככה כהערה. אז ליחס מלא, יש כמה שמות נוספים בהם שמשווה, זה יחס משווה. למה משווה? זה הדוגמה פה מסבירה את זה. כל שני איברים יש זוג. כל שני איברים אני אינטואיטיבית יודע להגיד מי יותר גדול, מי יותר קטן. ככה שיחס כזה באמת משווה בין האיברים. כל שניים שתיקחו, תדעו להגיד וואלה זה קטן יותר, זה גדול יותר. או לא יודע אם תדעו להגיד, אבל לפחות אתם יודעים שאפשר. שם אחר ליחס מלא זה יחס קווי, וזה נובע מהצורה של הדיאגרמה שלו, בגלל שהדיאגרמה שלו היא בעצם קו אחד ארוך. יחס לינארי זה קווי אבל בשפה אחרת, ואני מאמין שאם תחפשו בספרות וזה תמצאו עוד שמות נוספים, אבל אלה שמות שיצא להתקל בהם בין במסגרת לימודיי, במסגרת עבודתי, במסגרת עבודתי בשחור ובשיעורים פרטיים בעבר. אז סתם, יודעים שהיה לי תקופה לא מבוטלת שהיה לי עוסק פטור. באמת, הבן אדם הכי, הילד הכי טוב, הבן אדם הכי פער בישראל. שיעורים פרטיים עם קבלות. התקופה
תקופה ארוכה, באמת. עקצו אותי גם, רימו אותי. היא אמרה לי, לא יודע איך זה היום, זה גם הגדילו את המסגרת של עוסק פטור. מה שאני עשיתי, אמרו לי, לא זוכר, משהו כמו 72 אלף שקל אתה עושה, ואז אתה פטור, רק החל מ-72 אתה מקבל, אתה צריך לשלם כסף. יעני מס או משהו כזה. ואמרתי, סבבה. עכשיו, לא זוכר מה, זה לא שביטלתי שיעורים פרטיים או לא דיווחתי, אבל כאילו התקרבתי ל-72. היה לי, במהלך השנה ההיא, לימדתי אז מעט, רק בבר אילן וגם כמה שעות בשבוע, רוב ההכנסות שהייתה דווקא שיעורים פרטיים, ולא יודע, היה לי 60 ומשהו, נגיד 66, בסדר? אמרתי, איזה יופי, אני לא משלם מס. ואז, לא יודע, מגיע פברואר, מכתב כזה, בוא תשלם מקדמות, תשלם מס. אמרתי, מה קורה? לא הגעתי למכסה. אז אמרה לי היועצת מס, אני נפטרתי ממנה אחר כך, אני עושה הכל עם עצמי דרך האינטרנט עכשיו. מקווה שאני עושה את זה טוב, אני לא מפגר. לא היה גנוב, זה 72 מכל ההכנסות שלך. עכשיו, אתה גם באוניברסיטה והרווחת עוד לא יודע, 40, אז עכשיו אתה הגעת ל-100 ומשהו, אז אתה צריך שלם. אמרתי לה, מה זה? עקצתם אותי. לא רוצה, תבטלי את זה. תשלחי להם הודעה, לא רוצה, אתה עוסק פטור. אני מפסיק להיות מעולה פרטי. או לפחות כזה שהמדינה מכירה אותו. אז הפסקתי, אבל יצא לי באמת, יש לי בשנים האחרונות יש לי הרבה פחות שיעורים פרטיים, אבל יצא לי לראות את החומרים הכתובים של לא רק בר אילן, המכללה וחולון שבהם אני עובד, או בן גוריון שיצא לי לעבוד קצת בעבר, אז זה גם, אתה יודע, מהפתוחה ותל אביב, וטכניון, הכל מהכל, יש שיעורים פרטיים. אז ככה יצא לי לראות את כל ה... אתה יודע, זה כמו שכולם עושים, כאילו. בדידה ליניארית, מתמטיקה דיסקרטית, לא בדידה, אלה שאוהבים את הלעז, בסדר. חוקוס בחדווה כזה או אחר. החל ממדעי המחשב, הנדסה, פיזיקה, מתמטיקאים כמובן, וגם קצת יותר איזוטריה. לא מעט שיעורים פרטיים, תלמידים של כימיה, ביולוגיה בעבר. אז יצא לי להתקל בהרבה שמות, בהרבה שמות של היחסים האלו, משווה קווי ליניארי. זה מה שאני זוכר כרגע, אבל יכול להיות שתיתקלו בשמות אחרים. אז זה המושג של יחס סדר מלא. רוצה שנתקדם למושגים הבאים, שאלות על מה שרשמנו פה בדקות האחרונות? אוקיי. אז אני רוצה... אני רוצה להתקדם ולהגדיר בעצם ארבעה מושגים. שהם מאוד דומים זה לזה, או קשורים זה לזה, אז נגדיר אותם בבת אחת, נראה פה עוד שורה. לא נספיק את הכל לפני ההפסקה, אבל נתחיל עם הכותרת. איברים מינימליים ומקסימליים. בסדר? אחרי שנגדיר אותם ונדגים, ונעמוד על הדומה והשונה, אז נעיר די באריכות כמה הערות על היחסים ביניהם. האם חייבים להיות כאלה, האם יש יותר מאחד, אם יש כזה, האם יש גם את האחר, וכל מיני דברים בסגנון. אבל צריך להתחיל מלהגדיר את ההגדרות, אז יהי, או יותר טוב, ויהי, A קבוצה, ויהי, R יחס סדר על A. הגדרה ראשונה. בואו נעשה 1א ו-1b, תכף תראו למה, ואז יהיה 2א ו-2b. 1א, איבר A ב-A נקרא מקסימלי, איבר A ב-A נקרא מקסימלי, אם לכל B ב-A מתקיים הדבר הבא. אם יש לכם a פסיק b ביחס, אז בהכרח a שווה b. בניסוח אחר, זה סוג של קונטרה פוזיטיב, אני שווה לשאול את זה גם ככה, a הוא מקסימלי אם כל b ב-a מתקיים הדבר הבא, b שונה מ-a, אז A פסיק B זה לא זוג ביחס. זה הקונטרה פוזיטיב. לא זה מפורטות, זה הקונטרה פוזיטיב שלו. מה זה אומר בעברית? כלומר, אין מישהו שנמצא מימין לו בזוג ביחס. אין מי שנמצא
מי יאמין לו? בזוג ביחס, כמובן חוץ ממנו עצמו, כי יחס רפלקסיבי, חייב להיות A פסיק A, אבל חוץ מזה, אין אף אחד שנמצא מימין לו בזוג ביחס. מה זה אומר בדיאגרמה? תראו, שהוא הכי למעלה. זה מלמעלה. אז בואו נדייק, אני רוצה לדייק טיפה יותר, תכף תראי למה, אני ארשום עוד מעט את ההגדרה של 1ב. בדיאגרמה אין אף אחד מעליו. האם אין אף אחד מעליו זה הכי למעלה? שוב, תלוי מה, למה מתכוון שאתה אומר הכי למעלה. כמובן נראה שאני רוצה לחדד את המושג הזה יותר. בדוגמאות שלנו, חמש הוא האיבר המקסימלי, פה, 16 ו-24 איברים מקסימליים פה, והקבוצה 1, 2, 3 איבר מקסימלי פה. בואו שנייה נרשום את זה. אז בדוגמאות שלנו, 5 הוא מקסימלי בקבוצה או ביחס 1, 2, 3, 4, 5, אם היחס קטן שווה. 16 ו-24 הם מקסימליים ביחס או בקבוצה של, מה יש שם? 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24. עם מחלקת, ו-1, 2, 3 הוא מקסימלי בקבוצה P של 1, 2, 3 עם הכלה. שאלות על המושג שרשמנו פה? אוקיי. זה המושג השני שאני רוצה להגדיר. המושג השני שאני רוצה להגדיר הוא ה-1ב אם אתם רוצים. לא, ככה. המושג של איבר גדול ביותר. איבר A ב-A נקרא גדול ביותר אם לכל B ששייך ל-A מתקיים הדבר הבא: B פסיק A שייך ל-R. כלומר, כל איבר נמצא משמאל לו בזוג ביחס. מה זה אומר בדיאגרמה? אם כל אמצעים משמאל לי, זה אומר שכולם נמצאים מתחתיו. אם נסתכל על הדוגמאות שלנו, אנחנו נשים לב לכך שיש הבדל בין שתי ההגדרות שלנו. פה, חמש, רשמנו כבר שהוא מקסימלי, אין אף אחד מעליו, או האצבע שמלטפת חלל ריק, אבל באמת גם כולם מתחתיו. לעומת זאת, כאן 16 ו-24 הם מקסימליים, מעליהם אין כלום, אבל זה לא שאחד מהם הוא הגדול ביותר, זה לא שיש איבר שאשכרה כולם נמצאים מתחתיו. שוב, המועמדים הלגיטימיים היחידים זה 16 ו-24, אבל כל אחד מהם מוציא מידי השני. 16 הוא לא הגדול ביותר, כי מה עם 24? לא מתחתיו. ו-24 הוא לא הגדול ביותר, כי מה עם 16? לא כולם מתחתיו. אם תיארנו את מה היה קורה אילו, נכון, היה לי פה את 48, אז 48 היה גדול ביותר. לא סתם שאין אף אחד מעליו, אלא שכולם מתחדיו, כן? אבל פה בדוגמה שלנו, 16 ו-24, לא זה ולא זה. דוגמה שלישית, 1, 2, 3, שוב פעם, הוא לא רק המקסימלי, לא רק זה שאין אף אחד מעליו, אלא באמת כולם נמצאים מתחתיו. אז הדוגמאות שלנו, 5 הוא גדול ביותר בקבוצה הזו, ואין בקבוצה הזו דבר גדול ביותר.
אין איבר בדיאגרמה שכולם נמצאים מתחתיו. צריך להפסיק נקודה, 16 ו-24 הם המועמדים היחידים, אבל כל אחד, זה אצלי הווטסאפ, נכון? אני אצא מזה? אבל כל אחד מהם מוציא מידי השני. 16 לא גדול ביותר, כי 24 לא מחלק את 16, הוא לא מתחתיו, ו-24 לא גדול ביותר, כי 24 לא מחלק את 16. אין איבר גדול ביותר. מן הסתם, ושוב, אנחנו נעיר את זה, כנראה אחרי ההפסקה, אמרתי לכם, באריכות רבה, כל מיני תכונות ופינות ושפיצים שהדברים האלה קיימים ולא מקיימים, איבר גדול ביותר חייב להיות מקסימלי, כן? זה משהו יותר אקסקלוסיבי. אם כולם מתחתיי, בוודאי שאין אף אחד מעליי. אבל ההפך, אנחנו רואים שלא נכון, איבר יכול להיות מקסימלי, למרות שהוא לא גדול ביותר. בואו נסיים שנייה את הדוגמאות שלנו. 1, 2, 3, כן, הוא באמת גדול ביותר. בקבוצה, אולי זה הגדול ביותר, הוא הגדול ביותר בקבוצה הזו. זה המקום להעיר שלגדול ביותר אפשר לקרוא מקסימום, זה השם שלו בלעז, אבל מקסימלי ומקסימום נראה לי מבלבל יותר מדי מה שצריכים להתבלבל, אז שיהיה זה מקסימלי וזה גדול ביותר. אתן לכם דוגמה במרכאות משעשעת, מדי פעם נותן את הדוגמה הזאתי. לא יודע, קמתי בוקר אחד ונהייתי זקן פתאום, כן, לא, היום הרשת החברתית זה טיק טוק או נערף, מה, אני לא שם, אין לי אפילו אינסטגרם, פייסבוק יש לי גם זה בקושי, אבל פעם, לפני, לא יודע, 15 שנה, אוקיי, הייתי נכנס לפייסבוק, לפרופיל של מישהו, והיה לך, היה רשום שם, היה רשום שם כאילו, work description, במה אתה עובד, בסדר? אולי יש את זה גם רשתות חברתיות, סליחה, מתקדמות יותר, ICQ. אז במה אתה עובד, בסדר? אז מה כל הצ'חלה השנייה הייתה רושמת? אני לא עובד אצל אף אחד, כולם עובדים בשבילי. סתם נתקעתי במשפט הזה איזה פעם או פעמיים בחיים שלכם, למרות שאתם אולי צעירים יותר ממני. עכשיו, למשפט הזה יש שני חלקים, שכל אחד אומר משהו אחר. ואם אנחנו מסתכלים על שני המושגים שרשמנו פה, אפשר להבין אותם ככה. אני לא עובדת אצל אף אחד, אין אף אחד מעליי. זה איבר מקסימלי. זה עדיין לא אומר שאני, מישהו עובד אצלי, אני מובטלת אולי. כן? אבל יש את כולם עובדים בשבילי. זה כבר משהו אחר. זה הרבה יותר חזק מ-אני לא עובד אצל אף אחד. זה להיות איבר גדול ביותר. כולם נמצאים מתחתיי. תכף דוגמה אחרת, למשל בצה"ל. בסדר, כן. בצה"ל, תאורטית, יש את הרמטכ"ל, כן? כולם נמצאים מתחתיו. אני אומר תאורטית, כי, לא יודע, בפועל, אם שזה רב נגדים, בין איזה 80, לא יודעת כמה הרמטכ"ל יכול להגיד לו משהו. דברים ש... אנשים שיצא לי לראות מדי פעם במהלך היותי בצה"ל. והוא כאילו האיבר הגדול ביותר בצה"ל. כולם פקודים שלו. כולם מתחתיו. אבל אז מה, תמיד אומרים את זה שאתה... תחילת השירות, הדרגה הכי גבוהה בצה"ל זה אזרח, נכון? אתה בא ואז אתה אזרח. אז אזרח ביחס לצה"ל הוא באמת איבר מקסימלי. זה לא שכולם מתחתיו, מה הקשר? אותו אזרח לא יכול לחלק פקודות לאף חייל. אבל אין אף אחד מעליי. אף חייל גם, תיאורטית, כן? במדינה מתוקנת, לא יכול לחלק לי פקודות. זה מושגים שלמרות שהם אומרים דברים דומים, חשוב להבין לעצמנו, ואנחנו רואים את זה שוב, דוגמאות במרכאות מהחיים עצמם, שהם לא מתארים את אותו הדבר. זה לא שהם נפרדים לגמרי, אלא שגדול ביותר הוא יותר אקסקלוסיבי ממקסימלי. בסדר, אז בואו שנייה נשים לב, את זה כבר אולי נרשום עכשיו. אז בואו נשים לב. אם איבר, כן, איבר גדול ביותר, אם יש איבר גדול ביותר, אז הוא בהכרח מקסימלי, ההפך לא נכון. זה שאיבר מקסימלי לא אומר שהוא גדול ביותר. עכשיו בדוגמאות שלנו אנחנו רואים את זה.
שאלות על הדברים שאמרנו פה, חברים. אוקיי. אני רוצה להגדיר שני מושגים מקבילים, שיהיו 2א ו-2ב, איבר מינימלי ואיבר קטן ויותר, באופן מאוד דומה לאיך שהגדרנו פה את הדברים, ואז למדתי להתחיל באריכות רבה להעיר כל מיני הערות על הקשר בין האיברים, והאם חייבים להיות, וכו' וכו'. אם נצא עכשיו להפסקה, או נרשום ואז נצא, בוא נרשום ואז נצא, שאין לפחות זה מסודר. אז אני מעתיק, מדביק ומשנה. יש פה בהחלט מה לשנות, אבל תראו שהדברים דומים. אז קודם כל, 2א. איבר A נקרא מינימלי, אם לכל B מתקיים הדבר הבא: אם אני אמצא משמאל או בזוג, אני חייב להיות שווה. בניסוח אחר, שקול יותר ויותר הגיוני, איבר נקרא מינימלי אם, קחו איבר ששונה ממנו, אז הוא בהכרח לא יהיה משמאל לו. בדיאגרמה אין אף אחד מתחתיו. בדוגמאות שלנו, מדובר על 1, אין אף אחד מתחתיו, 2 ו-3, 7 אמרנו בידיו כרגע, 2 ו-3, אין אף אחד מתחתיו, מתחת להם, זה קבוצה ריקה, אין אף אחד מתחת להם. בואו נרשום את זה. בדוגמאות שלנו, 1 הוא מינימלי בקבוצה, 2 ו-3 הם מינימליים בקבוצה הזו, וקבוצה ריקה. היא טוב, היא איבר מינימלי, אז יהיה מוזר, היא מינימלי. היא איבר מינימלי בקבוצה הזו. דבר שני, זה הגדרה 2ב. איבר נקרא קטן ביותר אם כל איבר נמצא מימין לו בזוג. אם בדיאגרמה כל איבר נמצא מעליו. דוגמאות שלנו, אחד הוא באמת הקטן ביותר בקבוצה של 1 עד 5, אבל בקבוצה הזאת, אומרים אבל, בקבוצה הזאת אין איבר קטן ביותר, אין איבר בדיאגרמה שכולם נמצאים מעליו. 2 ו-3 שרשמנו מקודם הם המועמדים היחידים, אבל כל אחד מוציא מידי השני. 2 לא קטן ביותר כי 2 לא מחלק את 3, אז הנה מצאתם איבר שלא נמצא מעליו, לא כולם מעליו, ו-3 לא גדול ביותר כי 3 לא מחלק את 2, הנה מצאתם איבר שלא נמצא מעליו, שלא מחלק אותו. וחזרה לדוגמה הזאת, אז באמת כן, קבוצה ריקה היא פה האיבר הקטן ביותר, היא באמת מוכלת בכל קבוצה. היא האיבר הקטן ביותר בקבוצה הזאת. אז אלה הגדרות מקבילות להגדרה של מקסימלי מינימלי, וגם פה יכולים לשאול את הדבר הזה. לשים לב, כבר עכשיו, אם יש איבר קטן ביותר, אז הוא בהכרח מינימלי, ההפך לא נכון, לא בהכרח יהיה קטן ביותר, גם אם הוא מינימלי. שאלות על מה שרשמנו פה, חברים? אוקיי, אז בואו נצא להפסקה, כרגלנו אנחנו לוקחים 15 דקות נטו, אז בואו נחזור ב-12:32, נפסיק לשידור ולהפסיק את ההקלטה. יאללה, בואו נמשיך, מקווה שכרגיל נפשתם מעט בהפסקה. אני חוזר, לא מוותר, לליקס שלנו, נדלנו את זה למטה. אז יש לנו ארבעה מושגים, מקסימלי וגדול ביותר מצד אחד, ומינימלי וקטן ביותר מצד שני. אמרנו גם איך אפשר
להסיק על מה שרשמנו פה מתוך הדיאגרמה. ו... כמו שאמרתי, מה שאני רוצה לתאר עכשיו, שהוא די באריכות מבחינתי עד סוף השיעור, עד סוף הסמסטר, זה מה שאני רוצה לעשות, זה לגעת בהבדלים, השוני, הקשר בין זה גורר זה, יש, אין, של כל ארבעת המושגים האלה. אז זה ככה עכשיו תכונות, הערות או משהו כזה. הדבר הראשון, האם בכלל חייבים להיות איברים כאלו? אפשר לקרוא לזה קיום, אם אתם רוצים. האם חייבים להיות? קודם כל, כבר בדוגמאות שלנו, ראינו שלא חייבים להיות איברים גדול ביותר או קטן ביותר. ביחס מחלק את הדוגמה שעשינו, ראינו שלא חייב להיות כזה. עם זאת, בכל הדוגמאות שעשינו, כן היה איבר מקסימלי ומינימלי, או ברבים, כן, לפעמים יש יותר מאחד. האם זה מה שתמיד קורה? האם תמיד חייב להיות איבר מינימלי או מקסימלי, או איכשהו בדוגמאות שלנו זה מה שקרה, ובדוגמאות אחרות אפשר למצוא שאין בהם מינימלי או מקסימלי. מה אתם אומרים? האם בכל יחס חייב להיות מקסימלי ומינימלי, או ש... בדוגמאות שלנו זה קרה, בדוגמאות אחרות זה לא חייב לקרות? יש לכם דוגמה ליחס שאין בו מקסימלי או מינימלי או משהו כזה? אולי קבוצה ריקה. קבוצה ריקה, אני מסכים, אבל זה טיפה נראה לי מפספס את המטרה, כאילו בסוף של הדעה, לא חוזר לידי גרמה וכן הלאה, אבל פורמלית, אם אנחנו מסתכלים על ההגדרות, לא נראה שקבוצה ריקה מקיימת את זה. אבל אני רוצה דוגמה במרכאות עם יותר... מספרית אתה רוצה כאילו? אני רוצה קבוצה לא ריקה. נגיד קבוצה עם איבר אחד. אז האיבר הזה יהיה גם מקסימלי וגם מינימלי. כן, אף אחד לא יהיה מעליו, כל יהיה מתחתיו. יעשה את העבודה. אולי קבוצה עם שתי איברים לא קשורים, ואז שתיהם כאילו באותה עמדה. אז שניהם יהיו מקסימליים וגם מינימליים. השאלה היא אם יש קבוצה שאין בה מקסימליים. אין איבר שאין אף אחד מעליו. אז אולי תני דוגמה לקבוצה כזאת. אר. R. למשל, אני לוקח את המספרים הממשיים ומסתכל, נגיד, היחס קטן שווה או משהו כזה, אז לא יהיה לי איבר מקסימלי, לא יהיה לי איבר מינימלי. אני במקום R ארשום אולי Z, כדי שיהיה לנו מה לעבוד איתו. אז גם איברים מקסימליים ומינימליים לא חייבים להיות. למשל, בקבוצה Z עם קטן שווה, אין איבר מינימלי, כל x תמיד יש x קטן יותר, או ב-x פחות 1, ואין איבר מקסימלי, לכל x תמיד יש מישהו מעליו, x ועוד 1. כל x יש, או תמיד יש את x ועוד 1, שגדול ממנו. אז לא חייבים להיות איברים מינימליים או מקסימליים. אם הקבוצה היא סופית, כמו שאמרו עכשיו, האינסוף, זה כנראה מה שמשנה, כמו שהיה בדוגמאות שלנו, אז זה בהכרח חייב להיות ככה. בסדר, אם הקבוצה סופית, אז חייבים להיות איבר מקסימלי, כאילו אחד לפחות, ואיבר מינימלי, שוב אחד לפחות. הדוגמה השנייה שלנו היו שניים. ההיגיון הוא כזה, אם בקבוצה יש לי מספר סופי של איברים, מסתכל על איבר אחד מהם. אם הוא לא מקסימלי, אז יש מישהו מעליו. ואם זה לא מקסימלי, אז יש מישהו מעליו. ואם זה לא מקסימלי, אז יש מישהו מעליו. בניגוד ל-Z, שאין סופית ואני יכול לטפס ככה בסולם לנצח, בקבוצה סופית מתישהו זה חייב להסתיים. מתישהו יש איבר שאין אף אחד מעליו. וכנ"ל גם מהצד השני, מתישהו יש איבר
אין אף אחד מתחתיו. שאלות על הדברים שרשמנו פה? אוקיי. הדבר השני שאני רוצה לומר, קצת פה רווח כזה גם, ככה. הדבר השני שאני רוצה לומר זה, מה הקשר ביניהם? בסדר? או מי יותר חזק? איזו תכונה חזקה יותר? מי יותר אקסקלוסיבי? איזו תכונה גוררת את האחרות? אז כפי שכבר אמרנו, איבר גדול ביותר הוא בהכרח מקסימלי, ואיבר קטן ביותר הוא בהכרח מינימלי, וההפך לא נכון. בסדר? זה כבר רשמנו. מה אני רוצה לחדש פה? החידוש שאני רוצה להוסיף הוא החידוש הבא. מה קורה אם יש לי רק איבר אחד כזה? מה קורה אם יש לנו רק איבר... אם יש לנו איבר מקסימלי, בלי רק, יש לנו איבר מקסימלי יחיד. אין לי 16 ו-24. האם בהכרח, ואני אוריד את הסופט של, האם בהכרח במצב כזה, שבו יש לנו איבר מקסימלי יחיד, הוא חייב להיות גדול ביותר? או שאולי אפשר לתאר איכשהו מצב שבו איבר יכול להיות המקסימלי היחיד בשטח ולא להיות גדול ביותר. איכשהו אין אף אחד מעליו, אבל בכל זאת לא כולם מתחתיו. אז פה התשובה היא לא, אבל צריך טיפה להתחכם כדי לתת דוגמה שתעשה את זה. טיפה, לא... לא המון, לא ליטר, לא שני ליטר, לא גלון, טיפה להתחכם. דמיינו, חוזר ללוח הלבן רגע, נמחק את זה גם, את היחס מחלקת שראינו מקודם. בסדר? ואז הוספנו שם, גם בציור זה התווסף, שנכנסנו לליקס אחר כך, הוספנו שם את 7. ווואלה, 7 לא היה קשור לאף אחד, אין אף אחד מעליו, דרך אגב גם אין אף אחד מתחתיו. זה איבר שהוא גם מינימלי וגם מקסימלי, אני אתייחס לזה באחד בסעיפי, סעיפי ההערה הבאים, אבל 7, לא זוכר, סתם, לא משנה, ככה זה איקס אפילו, עמד ככה בודד. עכשיו תחשבו על יחס, אל תחשבו עכשיו, תחשבו על אם היה יחס שהדיאגרמה שלו הייתה נראית כפי שאני אצייר, אז זה נשמע משהו טוב. מה אני הולך לצייר? איזושהי דיאגרמה שכמו... הדיאגרמה של נגיד Z היא כזה עמודה אחת אינסופית, כמו שיש לי את 0, מעליו את 1, מעליו את 2, מתחת לו את מינוס 1, זה ממשיך עוד ועוד, וחוץ מזה היה עוד איזה איבר אקסטרה נוסף בצד, שאף אחד לא מחובר אליו. כמו ש7 לא היה מחובר לאף אחד, בדיאגרמה של מחלקת. ביחס, אבל אני מחלקת, הדיאגרמה לא נראית כזאת אינסופית משני הצדדים. וביחס קטן שווה של Z, 7 לא נמצא בחוץ, הוא אחד מהטור האינסופי הזה. נמצא מתחת ל-8, מעל ל-6. אנחנו רוצים טיפה להתחכם כדי להגדיר יחס שהדיאגרמה שלו תהיה כזאת. עמודה אינסופית, גם למעלה, גם למטה, משני הצדדים. ועוד דבר נוסף, שלא מחובר לאף אחד. אבל אם באמת נגדיר יחס שהדיאגרמה שלו נראית ככה, עמודה אינסופית למעלה למטה ועוד איבר אקסטרה בצד שלא מחובר לכלום, נקבל דוגמה למה שאנחנו רוצים. האיבר הזה מקסימלי, אין אף אחד מעליו, אבל לא גדול ביותר. זה לא שכל העמודה נמצאת מתחת לו, להפך, היא בצד. אז השאלה היא באמת, איזה יחס אפשר להגדיר כדי שהדיאגרמה שלו תראה ככה? עמודה אחת אינסופית, שוב משני הצדדים, למעלה למטה, ועוד איבר אקסטרה בצד. זו השאלה. יש מישהו רעיון?
יחס שהדיאגרמה שלו עמודה אינסופית ועוד איבר בצד. איזשהו אמר לי, צריך טיפה להתחכם, לא הרבה, אבל טיפה. איזה יחס אנחנו מכירים שיש לו את העמודה האינסופית? זה קטן שווה על z, שהזכרנו אותו עכשיו גם בשאלה הקודמת. מה זה? אולי משהו עם מחלקים אבל עם אפס? מחלקים, יש לי שתי בעיות איתם. בעיה אחת שאפשר לתקן זה שאנחנו מסתכלים על מספרים טבעיים, ואז כאילו אחד לפי למטה, לא משנה איך נסבן את זה, וזה לא אינסופי גם ללמטה. אבל אפשר להוסיף, לא יודע, מינוס אחד, מינוס אפשר לסדר את זה אחרת, אחד הוא למטה. בעיה שנייה עם אפס, זה שהוא נמצא מעל כולם. כמו שיצאנו לעיר מדי פעם, החל מהרצאה 4, כל מספר מתחלק באפס. שכי 8 זה הבנתי, כול כן. אפס. כאילו אפס יהיה גדול ביותר. זה היום מתחת לו באופן טיפה מוזר, אבל טוב, ככה היחס מוגדר. אז אני אומר ככה, יש לנו כבר דוגמה די טובה ליחס שיש לו עמודה אינסופית. זה z עם קטן שווה, שגם הזכרנו אותו בסעיף הראשון של התכונות וההערות האלה. אבל הוא לא מספיק, צריך גם את האיבר האקסטרה. אז אנחנו צריכים איכשהו במירכאות להוסיף מלאכותית לקבוצה של השלמים איזשהו איבר שלא יהיה קשור לאף אחד אחר. בסדר? נניח סתם של הדוגמה, הקבוצה היא z, אני שאלה, אולי נשאול את זה יותר בליקס, יותר נוח. אני אתבונן למשל בדוגמה הבאה. לוקח את z, אני רוצה להוסיף עוד איבר שלא קשור לאיברים ב-z. יש איזשהו דוגמה לאיבר שלא שייך ל-z? שורש 2. שורש 2. אני רוצה אפילו משהו שיהיה יותר גרוע, שבכלל לא יהיה מספר כאילו, שלא יהיה קשור לכלום, או אם בא לכם מספר מרוכב, כן, מה שהערנו מקודם בעל פה, שהקטן שווה, זה שיתאר את העמודה האינסופית, בכלל לא להתייחס אליו, שלא יהיה קשור בכלל. אז פה בליקס אני יכול לעשות כל מיני דברים, אני יכול להוסיף, לא יודע, שמש, או סמיילי, או פיגיון אני זוכר שיש, יש עוד דברים שאני כנראה לא זוכר את הקיצורים שלהם כרגע, יש צפרדע, שלום. יש כל מיני שטויות, אני מחפש אותן. זה בטח פה מופיע, בחרטוט האלה. או שלא, לא יודע. באמת, איפה הפגיון הזה מופיע? למה אני יודע שיש פגיון? אז אני עושה משהו שלא קשור, כאילו... יש מון אולי? סן יש. מוסיף משהו שלא קשור בשום צורה ואופן למספרים שלמים. מהרצאה 5 אנחנו יודעים שקבוצה יכולה להכיל כל דבר שבעולם, כן? עם טיפה זהירות. אז שלמים ושמש. ועל הקבוצה A נגדיר יחס R באופן הבא. על כל המספרים השלמים אני רוצה שהיחס יהיה קטן שווה, הרגיל. אז על כל המספרים x ו-y ששייכים ל-z, או אתם רוצים כל הזוגות ששייכים ל-z כפול z, אני רוצה שהם יהיו שייכים ל-r עם x קטן שווה y. על החתיכה הזו של הקבוצה, היחס מתנהג במרכאות רגיל כמו היחס קטן שווה, כמו זה. ואז מה אני צריך להוסיף ליחס כדי שהוא יהיה יחס סדר על ה... קבוצה כולה, כולל שמש, הוא צריך להיות רפלקסיבי. אני צריך להוסיף לו זוג של שמש עם שמש. היחס הוא רפלקסיבי, אנטיסימטרי וטרנזיטיבי, זה נובע די אוטומטית מזה שזה יחס קטן שווה. הרי כל הסיפור של אנטיסימטריות וטרנזיטיביות דורש הסתכלות על שני זוגות. וכיוון שהזוג שמש-שמש, הזוג היחיד שבו מופיעה שמש, היא לא מפריעה לטרנזיטיביות ולאנטיסימטריות של היחס קטן שווה. הרפלקסיביות, כמו שדיברנו די באריכות בהרצאה 8, דורשת משהו מעט אחר. היא יחידה שגם לא ניסחנו פורמלית עם גרירה. היא אומרת, שיהיה איבר. בסדר, אני מוסיף לך, שוב, די מלאכותית, אבל יעשה את העבודה, מוסיף לך את היחס, את הזוג, סליחה, שמש-שמש, כדי שזה יישאר רפלקסיבי. חוץ מזה, בשאר האיברים, שיהיה היחס קטן שווה.
ואז באמת, איך תראה הדיאגרמה שלנו פה? הדיאגרמה שלנו תהיה 0, מעליו דממה, מעליו 1, מעליו 2, וכן הלאה, זה כאילו 3 נקודות כזה של מה קורה הלאה? מתחת לו מינוס 1, מתחת לו מינוס 2, וכולי, ככה עמודה אינסופית משני הצדדים, ושמש. ננסה לעשות את זה פאטר נורמלי, ואני מבטיח שאני אצליח. הצייר של ה... של הזום, טיפה שדרגו אותו בעדכון האחרון, אבל עדיין די מפגר. אין מה לעשות כאילו לצייר רגיל או משהו. אז ככה, עיגול, פחות עיגול אני יכול לעשות רגיל. ונעשה לו קרניים. השקעה, תאמינו לי. אל תבכי, אוקיי. אז ככה איבר השמש הוא מקסימלי, תסתכל מעליו, לא רואה אף אחד. פה אין פה אף אחד. אבל ברור שהוא לא גדול ביותר, לא שכולם מעליו. אפילו להפך, הוא גם, הוא מינימלי, כן? אין אף אחד מתחתיו. ממש בודד בחלל, לא קשור לענף. כמו שאמרנו מקודם. בוא נשמור את זה. נכנס את זה על x. זה רושם הדיאגרמה, או דיאגרמת האסה, היא הדיאגרמה הבאה, הוספה, נקודות, עיין. דוקימנטס, זום. 11 ו-7. ופה אומר, האיבר שמש הוא מקסימלי, אין אף אחד מתחתיו, אין אף אחד מעליו, והוא המקסימלי היחיד. כל איבר אחר ביחס בקבוצה הוא לא מקסימלי. שוב, מה ששקלנו גם בסעיף הקודם, מדובר אולי יש לנו איזה מפורשות. כל אחד מהקבוצה הוא לא מקסימלי, שהרי לכל x ב-z, שאלה בדברים האחרים בקבוצה. יש את x ועוד 1 שגדול ממנו. אז האיבר שמש הוא מקסימלי, אין אף אחד מעליו. והוא היחיד שמקסימלי. כל איבר אחר בעמודה האינסופית הזאת, יש מישהו מעליו. אבל עדיין, מישהו המקסימלי היחיד, לא אומר שהוא הגדול ביותר. זה לא שכולם מעליו. אפילו להפך. אין אף אחד, לא שכולם מתחתיו, סליחה. אין אף אחד מתחתיו. הוא מינימלי גם. אם כבר הגענו לפה, אז האיבר הזה, שמש, הוא גם דוגמה, אנחנו מקביל על הדרך, לאיבר מינימלי יחיד. אין אף אחד מתחתיו, והוא היחיד שעושה את זה. כל איבר אחר, יש מישהו מתחתיו. שהוא לא קטן ביותר. אז גם זה יכול לקרות, ואנחנו מבינים פה שגדול ביותר וקטן ביותר, זה יותר תכונה יותר חזקה באופן משמעותי, ממקסימלי ומינימלי. כלומר, בדוגמאות שאנחנו עשינו, שוב, דוגמאות סופיות, שאותן התחלנו כדי לצאת דיאגרמה נוחה, אז הפער הזה לא היה מורגש. למה 16 ו-24 לא היו גדולים ביותר? בגלל 24 ו-16, כל אחד תוקע את השני. אבל באופן כללי זה לא חייב להיות ככה, כמו שאנחנו רואים. באופן כללי, איבר יכולת המקסימלי והיחיד, אבל עדיין לא גדול ביותר, מינימלי ויחיד, ועדיין לא קטן ביותר. עכשיו, הדוגמה המתחכמת, טיפה מתחכמת, כמו שאמרנו, שתיארנו פה, מסתמכת על כך שהעמודה הנוספת היא אינסופית.
ואז אף איבר בעמודה הנוספת הוא לא מקסימלי, תמיד יש מישהו מעל. באופן דומה, אף איבר בעמודה הנוספת הוא לא מינימלי, כי תמיד יש מישהו מתחת. אז אני רוצה להעיר פה, ועם זאת, במקרה שבו הקבוצה סופית, הדברים שקולים, איבר הוא גדול ביותר, אם ורק אם הוא מקסימלי יחיד, איבר הוא קטן ביותר, אם ורק אם הוא מינימלי יחיד, או המקסימלי היחיד. והכל עושה הידיעה, בסדר? איבר הוא הגדול ביותר, אם ורק אם הוא מקסימלי יחיד, איבר הוא הקטן ביותר, אם ורק אם הוא המינימלי היחיד. שאלות על מה שרשמנו פה, חברים. השורה האחרונה מתייחסת ספציפית לדוגמה הזו. השורה האחרונה. של האם זאת במקרה שבו הקבוצה סופית. מתייחסת לשאלה כאילו. סבבה. יש לנו דבר מקסימלי יחיד, האם בהכרח הוא הגדול ביותר? אז קודם כל ענינו עם הדוגמה שלנו, לא, היא הדוגמה שמפריחה את זה. הוא מקסימלי יחיד אבל לא גדול ביותר. אבל אני אומר, העובדה, כי מה שהיה מהותי פה בדוגמה, זה שהחתיכה של העמודה תהיה אינסופית, כדי שאף איבר אחר לא יהיה מקסימלי. ולכן במצב שבו זה לא יכול לקרות, במצב שבו הקבוצה סופית, אז אותו דבר. אם יש רק אחד שהוא המקסימלי, ואין עוד אחד לידו, כמו 16 ו-24, אז הוא חייב להיות גם הגדול ביותר. שאלות על מה שאמרנו פה, חברים, שאלות נוספות? אוקיי. אז תראו, בהמשך לשתיים, בואו נעיר איזה דבר או שניים או שלושה שצצו פה במה שבואו נוסיף שתיים, אפשר להגיד אותו. אז אני הולך לשתיים, אפשר לדבר על מה שנקרא יחידות. זה המשך לשתיים, האם הם יחידים? מה אני מתכוון? אז כפי שכבר ראינו, יכולים להיות כמה איברים מקסימליים וכמה מינימליים, לאו דווקא יחידים. אחד מינימלי ואחד מקסימלי. ממה שאמרנו פה, כמו כן, אם יש איבר גדול ביותר, הוא המקסימלי, הוא המקסימלי היחיד. איך זה? את ביתר פירוט, הוא מקסימלי, זה כבר אמרנו באחד, והוא המקסימלי היחיד, ואם יש איבר קטן ביותר, הוא מינימלי, והוא המינימלי היחיד. בפרט, יכול להיות לנו איבר גדול ביותר יחיד לכל היותר. הכוונה היא, לא חייב להיות איבר גדול ביותר, אבל אם יש, אז הוא היחיד. בפרט, אם יש איבר גדול ביותר, אז הוא היחיד שגדול ביותר. פסיק נקודה, אם יש איבר קטן ביותר, אז הוא היחיד שקטן ביותר. בואו נסביר את זה, אתם רוצים? זה פעם זה. במתמטיקה לעיתים רוצים להראות שמשהו יחיד, שרק אחד מקיים את התכונה הזאת, או למשל התכונה שגדול ביותר. זה אופי הוכחות של איך אני מראה שמשהו יחיד, ששווה מדי פעם להתעכב עליו, גם אם די ברור ממה שכבר הספקנו להגיד, אז אני עושה את זה בצבע אחר. כן, מניחים בשלילה ואז מראים שהם שווים, כאילו שיש שתיים ואז מראים שהם שווים. כן, אז אני מסכים אם כי לא חייבים ללכת בשלילה. אפשר או להגיד A ו-B גדולים ביותר, A חייב להיות שווה ל-B, או בהחלט להניח בשלילה שיש מישהו אחר ולהגיע לסתירה, שהסתירה בדרך כלל שהם כן שווים. אז בעצם אומר את אותו הדבר, אם A ו-B שניהם גדולים ביותר, נקבל מצד אחד ש... B נמצא משמאל ל-A, כי A גדול ביותר.
EA גדול ביותר, ומצד שני ש-A פסיק B שייך ל-R, כן, כזוג, זה לא, אין פה פסוק בכלל. B פסיק A שייך ל-R כי הגדול ביותר, מצד שני ש-A פסיק B שייך ל-R כי B גדול ביותר, אז כולם נמצאים משמאלו. באנטי-סימטריות, תן לנו ש-A שווה B, יש לי את זוג ואת ההפוך שלו, כלומר הם בעצם אותו אחד. זה נכון גם למינימלי, כן? קטן, סליחה, לקטן ביותר. ה-A ו-B בעצם אותו אחד, יש רק אחד כזה. שוב, אם יש כזה. ראינו דוגמאות שלא חייב להיות. שאלות על מה שאמרנו פה? כן, אתה יכול להסביר שוב את שלושת היחידים? כן, אני אומר ככה. איברים מקסימליים ומינימליים יכולים להיות הרבה. ראינו בדוגמה שלנו באמצע איזה שניים. נכון, שני מקסימליים ושני... שני מקסימליים ושני מינימליים. עכשיו אני שואל מה קורה עם איבר גדול ביותר וקטן ביותר. אם יש איבר גדול ביותר, האם הוא בהכרח היחיד שהוא גדול ביותר, או שיש אולי כמה גדולים ביותר? אז פה אמרתי לא, אם יש גדול ביותר הוא היחיד, וכנ"ל אם יש קטן ביותר הוא היחיד. בצבע זה הסתכלנו בקצרה על ההסבר. אם היה לי שני איברים גדולים ביותר, אז B יהיה משמאל ל-A, כי A הכי גדול, אז הוא מימין. ו-A משמאל ל-B, כי B הכי גדול, אז הוא מימין. אבל זה וזה ביחד נותנים לי ש-A שווה B, כי אני יודע שהיחס הוא אנטי-סימטרי. אז אם יש איבר גדול ביותר, זה היחיד שגדול ביותר. משהו, פה כאילו, אמרנו משהו יותר כללי, תכלס. אם יש גדול ביותר, אז הוא לא סתם היחיד שגדול ביותר, הוא גם היחיד שמקסימלי. אבל ספציפית, אם נתייחס רק לתכונה של הגדול ביותר, אז זה המשפט הזה. גדול ביותר, אז הוא היחיד שגדול ביותר. שאלות נוספות, חברים? אוקיי. אז דבר רביעית, בוא נקרא לזה ככה. ילכו שניים יחדיו. האם התכונות, האם שתיים מהתכונות שלנו? או יותר, יכולות להתקיים במקביל, באותו איבר. אז כבר אמרנו, שגדול ביותר הוא מקסימלי, אפילו יחיד, וקטן ביותר הוא מינימלי. שאלה מעניינת, האם איבר יכול להיות גם מקסימלי וגם מינימלי? גם גדול ביותר וגם קטן ביותר. ועל זו הדרך. אז האם איבר יכול להיות גם מקסימלי וגם מינימלי? אז ב-2, זה גם בהמשך ל-2. אז קודם כל התשובה היא כן. התשובה היא כן. איבר יכול להיות גם מקסימלי וגם מינימלי. בדוגמה שב-2, האיבר שמש הוא גם מקסימלי וגם מינימלי, שוב, אפילו המקסימלי היחיד והמינימלי היחיד. אז זה יכול להיות. אבל לא צריך ללכת רחוק מאוד, דוגמה כזאת, כדי לתת דוגמה לאיבר שהוא גם זה וגם זה. גם הדוגמאות שלנו פה, אני טיפה עולה למעלה, ראינו את זה. 7 בתור האיבר אקסטרה, גם מקסימלי וגם מינימלי. זה לא, אין אף אחד מעליו, אין אף אחד מתחתיו. דבר כזה הוא לא קשור לאף אחד אחר. זה כן אפשר להגיד לך. בדיאגרמה בודד, סוליקו בפני עצמו. אבל זה בהחלט יכול להיות קיים גם בקבוצה סופית. גם בקבוצה סופית זה יכול לקרות. הערנו פה כבר פעמיים על מה קורה כשהקבוצה סופית, מה קורה כשהיא לא, אז גם פה אולי נמשיך בסטייל ההערות האלו. מה קורה בקבוצה סופית? גם בקבוצה סופית זה גם, סליחה, מההתחלה. גם בקבוצה סופית זה יכול לקרות, איבר שהוא גם מינימלי וגם מקסימלי.
למשל בקבוצה A שווה 2, 3, 4, 6, 7, 8, 12, 16 ו-24, אם היחס מחלקת, האיבר 7 הוא מקסימלי, אף אחד לא מחלק אף אחד, ומינימלי, לא מתחלק מאף אחד. קודם כל, איבר יכול להיות גם מקסימלי וגם מינימלי. מה קורה אם במקום אחת מהתכונות האלו אני אכניס משהו חזק יותר? האם איבר יכול להיות גם מקסימלי וגם קטן ביותר? גם גדול ביותר וגם מינימלי? וכמובן, שאלה האחרונה, גם גדול ביותר וגם קטן ביותר. האם זה יכול להתרחש? לפני שנשאל את השאלה ונענה שאלות על מה שרשמנו פה בדקות האחרונות? אוקיי. אז אני רוצה לשאול את השאלות האלו. אז אם עבר יכול להיות גדול ביותר ומינימלי, בו זמנית. יש עוד תשובה? מה אומרים? יכול להיות, לא יכול להיות. שאלת חשוב. מה זה אומר אינטואיטיבית גדול ביותר? כולם מתחתיו. ומה זה מינימלי? אין אף אחד מתחתיו. נחזור לקול הנורמלי שלי רגע. כולם מתחתיו ואין אף אחד מתחתיו. נשמע שזה לא מתקפל. גם כולם מתחתיו וגם אין אף אחד מתחתיו, איך זה יכול להיות? זה יכול להיות רק במקרה אחד ספציפי, שבו האיבר הזה הוא האיבר היחיד בקבוצה. איבר כזה, מצד אחד, כולם נמצאים תחתיו, ומצד שני, אין אף אחד מתחתיו. מתי זה יכול להיות? מתי זה קורה? רק כאשר הוא האיבר היחיד בקבוצה. כלומר, הקבוצה היא, A שווה איזשהו A, והיחס הוא A פסיק A. אין לי באמת זוגות אחרים שאני יכול לייצר כך. זה המצב היחיד שבו איבר יהיה גדול יותר ומינימלי. יש איבר אחד בקבוצה, שהוא היחיד בקבוצה. באופן דומה, איבר הוא מקסימלי וקטן ביותר, אם הוא היחיד בקבוצה, הוא בוודאי ש... כזה אם ורק אם. אתה מדגיש את זה? הוא בוודאי שאיבר הוא גם גדול ביותר וגם קטן ביותר, אם ורק אם הוא האיבר היחיד בקבוצה. שאלות על מה שרשמנו פה בארבע? אוקיי. על מה אני רוצה להוסיף עוד? חמש. נראה לי זה באמת האחרונה, אלא אם אני צריך לומר עוד משהו. הערה האחרונה. איך יחס סדר מלא יכול לשנות את התשובות שישבנו פה? חלק מהדברים הסתמכו על זה שאיבר יכול להיות ככה סוליק או בודד בלי קשר לאחרים, מה שכמובן לא קורה כשהיחס הוא מלא. היחס הוא מלא, אמרנו עמודה אחת ארוכה, כולם מתייחסים לכולם, איזה כיף. מה קורה אם היחס הוא מלא? אז איך התשובות לשאלות ששאלנו ישתנו, תשתננה, אם אתם רוצים, אם היחס הוא מלא? קודם כל, גם ביחס מלא לא חייבים להיות איברים מינימליים סלש מקסימליים. למשל, ב... שוב פעם, Z שלנו, אם קטן שווה, אין לא איבר מקסימלי ולא איבר מינימלי,
לא יודע, טבעיים אם קטן שווה, יש את אחד, הוא מינימלי אבל אין מקסימלי, רק השליליים, מינוס אחד הוא מקסימלי אבל אין מינימלי, קטן שווה דוגמה טובה, לא חייב להיות. עם זאת, אם הקבוצה סופית, אז מי הסתם חייבים להיות? זה כבר אמרנו מקודם. דבר שני, ביחס סדר מלא, איבר הוא מקסימלי אם ורק אם הוא גדול ביותר. ואיבר הוא מינימלי אם ורק אם הוא קטן ביותר. אין אף אחד מעליי. אבל הם חייבים להיות איפשהו. זה לא יכול להיות מצדדיי, הוא העומד, כמו במחבואים. זה יחס סדר מלא. זה עמודה אחת ארוכה. אם אין אף אחד מעליי, זה אומר שאני on top of כולם. כמו חמש בדוגמה הראשונה שלנו. אז במצב כזה, מקסימלי זה רק גדול, זה בהכרח גם גדול ביותר. שימו לב שאת האם ורק אם שרשמנו פה, כמו כל אם ורק אם, מדובר בשני כיוונים. כיוון אחד הוא רשמנו כבר מקודם, שעובד תמיד. גדול ביותר גורר מקסימלי. ביחס מלא, מקסימלי גורר גדול ביותר. ביחס מלא, גורר מקסימלי גורר גדול ביותר. לכן, למשל, אם ביחס מלא יש איבר שהוא גם מינימלי וגם מקסימלי, אז הוא בהכרח האיבר היחיד בקבוצה. שאלות על מה שאמרנו פה? אוקיי, אז אני חושב שיש דבר אחד נוסף שאני רוצה לומר, זה הדבר הבא, זה יהיה 6. כן, לבסוף, זה עכשיו האחרון. כדאי לומר, לבסוף, נעיר ש... אין במרכאות קשר בין ההגדרות של מקסימלי סלאש גדול ביותר לבין ההגדרות של... בעצם זה אחר, לא הגדרות. מה שאני רוצה להגיד זה הדבר הבא. זה שיש מקסימלי לא אומר שיש מינימלי. זה שיש קטן ביותר לא אומר שיש גדול ביותר. ולא באים בזוגות כאילו. יכול להיות לי רק קטן ביותר, בלי גדול ביותר. או רק מקסימלי, בלי מינימלי. דברים שיכולים להיות. אז השנייה רוצה שזה שיש דבר מקסימלי סלאש גדול ביותר לא בהכרח אומר שיש דבר מינימלי סלאש קטן ביותר, וכמובן גם להפך. למשל, בקבוצה, מה שאמרנו קודם בעל פה, זה דקה שתיים, אני חושב שזה עכשיו מפורשות, היא הובילה אותי להערה הבאה והאחרונה, אבל לא במספר הזה, במספור אחר. בקבוצה של טבעיים פסיק קטן שווה, האיבר אחד הוא קטן ביותר, אבל אין איבר מקסימלי או גדול ביותר. הדיאגרמה של זה, אני אצייר את השנייה על הליקס עצמו, יש את אחד למטה, ועליו את שתיים, ועליו את שלוש, וכולי. לא... לא עוצר למעלה, כי זה הטבעיים. ובאותה המידה יכולתם להסתכל על הקבוצה של, כמו שאמרתי בעל פה, המספרים, אמרתי שוב פעם בעל פה, המספרים השליליים ממינוס אחד ומטה, אם קטן שווה. כן. אז אין לי פה איבר, למרות שיש לי, איבר קטן ביותר או גדול ביותר, אין לי את ההפך. אם אתם רוצים דוגמה קצת יותר מתחכמת, אני אעשה את זה בצבע אחר, כי זה פחות קריטי, אבל שיהיה. הקטע, כמו שקטע של מספרים ממשיים שרואים באינפי, אם לא מכירים את הסימון, אז תגידו לי. נגיד ה... לא, לא רוצה להתאים, אני רוצה אחד עיגול ואחד מרובע. נגיד הקטע הבא, בין 0 ל-1, עם היחס קטן שווה. אז בקבוצה הזאת, ה-1 הוא סגור וה-0 פתוח. 1 הוא איבר גדול ביותר. גדול שמכל האיברים בקבוצה.
אבל אין איבר קטן ביותר. כל איבר שניקח בקבוצה, איבר, למשל, x חלקי 2 יותר קטן ממנו. או עשירית, 1 חלקי 20. אלפית, 1 חלקי 2000. תמיד יש מישהו קטן יותר. הקצה הוא פתוח, את 0 אין לי. אז תמיד יש פה, תמיד יכול לקחת מישהו קטן יותר. האיבר x חלקי 2 תמיד יהיה קטן יותר. ושתי אלו דוגמאות אם היחס קטן שווה, שהוא יחס מלא. כמו שהערנו פה, ביחס מלא אין הבדל בין מקסימלי לגדול ביותר, ואין הבדל בין מינימלי לקטן ביותר. אבל אם לוקח, אפשר לעשות דוגמאות נוספות, יחס לא מלא, שיהיה מקסימלי, שהוא לא גדול ביותר, אבל לא יהיה מינימלי. זאת אומרת, היחס אינטואיטיבי שהוא, או מינימלי שהוא לא קטן ביותר. יחס אינטואיטיבי שהוא מוגדר בתור שתי עמודות. בסדר? נגיד אני לוקח את קטן שווה ומחלק אותו לשתיים. קטן שווה על הזוגים וקטן שווה על האי זוגים. כאילו בנפרד, בלי הזוגות שמערבים אותם. ואז יש לי כאילו עמודה אחת, 1, 3, 5, 2, 4, 6. ואז גם 1 וגם 2 מינימליים. אבל אין גדול ביותר, אין מקסימלי. זו הערה אחרונה שהייתי אולי צריך לומר אותה מפורשות באחד, זה קשור לזה, האם יש? הקיום קראתי לזה, אבל אולי זה עדיף שזה יהיה בהערה נפרדת. אוקיי, שאלות על הדברים שאמרנו פה, חברים. אז אני רוצה להגדיר עוד דבר אחד אחרון, הסמסטר, והוא, לא יודע כמה בפועל ניגע בזה כשיתחיל הסמסטר הבא, אבל כשנגיע, אז נגיע. הוא קשור לנושא שמתחיל את הקורס הבא, הנושא של אינדוקציה. נראה עוד שורה, זה מה שנקרא קבוצה סדורה היטב. היא A קבוצה, והיא R יחס סדר ה-A. R נקרא יחס סדר טוב, מילה מאוד מוזרה במתמטיקה, יחס סדר טוב, ולקבוצה A פסיק R אפשר לקרוא קסה. קבוצה סדורה היטב. אם בכל תת קבוצה לא ריקה, אחרת זה לא מעניין כי אין איברים בכלל, B של A יש איבר קטן ביותר. למשל, היחס קטן שווה על המספרים הטבעיים הוא יחס סדר טוב. בכל קבוצה של מספרים טבעיים, כלומר תת קבוצה של n, יש מספר טבעי שהוא הכי קטן. תכלס, זו הדוגמה היחידה שיש בשלוף של יחס סדר טוב. יחס סדר שהוא לא מלא, בוודאי שלא עושה את הנקודה הזאת. ברגע שהוא לא מלא, אני לא יכול להבטיח שיהיה איבר קטן ביותר. פה מלכתחילה אין כזה. אבל גם פה למשל, זה שיש לי איבר קטן ביותר בקבוצה כולה זה מקסים. יחס טוב דורש משהו הרבה הרבה יותר חזק. הוא דורש שלא משנה אלו איברים אני אקח מהקבוצה, איזו תת קבוצה אני אקח, יהיה שם איבר קטן ביותר. פה למשל לוקח את שני האיברים האלה, 1 ו-2. זה תת קבוצה, קבוצה של 1 וקבוצה של 2. אין שם איבר קטן ביותר, זה לא ש-1 מתחת ל-2 או 2 מתחת ל-1. אינטואיטיבית, יכול להיות שזה לא עומק, זה לא דחוף לי, בסמסטר רגיל, בהרצאה מספר 11, ממש כזה היינו עושים את זה, אבל אינטואיטיבית, יחס סדר טוב חייב להיות יחס סדר מלא. אחרת אין מה לדבר. יותר מזה, זה שהוא יחס סדר מלא זה גם לא מספיק. כי מה קורה אם מסתכל למשל על ה-Z? פה איבר מין, לא תמיד יהיה קטן ביותר. אין לי מרשה לה לרדת למטה עד אין סוף. אז יחס סדר טוב לא סתם נקרא טוב. זאת אומרת כי הוא עושה משהו מאוד מאוד לא מובן מאליו, וברמה המתמטית אינטואיטיבית,
הדוגמה הקלאסית, אבל זה גם הארכיטיפ וגם הפרוטוטייפ של יחס טוב, זה הטבעיים עם קטן שווה. והעובדה שהטבעיים עם היחס קטן שווה מקיימת את התכונה הזו, בכל תת קבוצה יש איבר קטן ביותר, היא, כמו שאמרתי, שימושית לנושא שאיתו נפתח, ככל שאני זוכר את הסילבוס. שלחו אתמול מייל, תתקנו סילבוסים במערכת וזה, סמסטר ב'. אותו נפתח את הסמסטר הבא, הנושא של אינדוקציה, אז זה חשוב שהטבעיים הם יחס סדר טוב, פה כבר הגדרנו כל המושגים, ככה לסיום הזה, אפשר להעיר את זה כאן. שאלות על דברים שרשמתי פה, חברים. אוקיי, אז תראו, יש לנו עוד כמה דקות, אם בסדר כמה דקות הזמן גם לא קרה כלום כמובן, אבל אני רוצה לומר איזה דבר או שניים או שלושה ככה לסיום הסמסטר. לא סגור על מתי בדיוק המבחן, זה רשום לי בלוז, בהנחה שלא שינו את זה. 29 לשני, יותר מחודש. רשום לי זה ב-29 לשני, בשתיים אחרי הצהריים. בכל מקרה, אני אומר כמה דברים. קודם כל, לקראת המבחן, לא יודע אם פרסמו לכם כבר איזה לו"ז כזה, ואם לא יפרסמו מן הסתם בקרוב. לו"ז כזה שלקראת כל המבחנים, מתי יש לכם שיעורי חזרה, מתי יש שעות קבלה עם צוות הקורס. לא עם כל אחד מצוות הקורס יש שיעור חזרה, בסדר, פה נגיד בקורס, ככל שאני זוכר, אנחנו שלושה מרצים, ו... לא יודע, כמה מתרגלים, בסדר, לא סגור על זה, נגיד ארבעה, חמישה, משהו כזה. אז זה לא שיש שמונה שיעורי חזרה שונים, ובדרך כלל עושים עם איזה שלושה ארבעה אנשים, כל אחד נכנס בשעות שנוחות לו, ויש שעת קבלה כמו שיש במהלך הסמסטר, אז יש כאלה ספציפיות שנקבעות לפני המבחנים, אני אומר את זה למבחן שלנו, זה נכון לכל המבחנים מכולם. המבנה של המבחן, שלח לכם מבחן לדוגמה, רשמנו שם דברים מסודר, תקראו שם מה שרשמתי, אני כן רוצה לומר ממש בקצרה רבה, בגלל שסמסטר ראשון לכם על אופי ההיבחנות, לא קשור לבדידה, בסדר? ברמה הטכנית, כאילו אחד המבחנים בפועל שאתם באים למכללה. אז, עשיתם בגרות, עשיתם, אני מניח, מומחה פסיכומטרי, זה די דומה. אתם כאילו באים, יושבים בכיתה, וזה, יש איזה דודה או דודות, יש גם דודות ממין זכר, כן? שכאילו אחראיות על משגיחות, זה נקרא, בשפה הפורמלית. שיהיה שקט במבחן, והתנהלות, תקינה במבחן וכן הלאה. וכמה נקודות ספציפיות ששווה להזכיר כשאתם שנבחנים, אם אני זוכר משהו אז אני אגיד לכם, אתם גם יכולים להעיר מעצמכם דברים טובים. קודם כל, לא להעתיק, בסדר? ברור שאני לא ממליץ להעתיק, אבל זה לא שווה את העונש, בסדר? עזבו את טוהר המידות ויושר הבחינה וכן הלאה, זה לא שווה את העונש, העונשים הם קשים, בסדר? ואנשים עולים ל... וכאילו כל ניסיון רמאות כזו אחר מבחן, ועדות משמעת שיכולות לבטל להם את כל השנה, להרחיק אותם, לבטל להם את הלימודים כאילו, וכל כיוצא בזה. אני יכול לספר לכם שנה שעברה, ביקשו ממני לבוא, באינפי 2 בכלל לא הייתי המרצה, אבל ביקש ממני הסטודנט לבוא ולהעיד לטובתו בוועדת משמעת, מה הסתום הזה עשה? מותר להכניס סוג מסוים של מחשבונים למבחן. במידה הסטודנטים מעדכן אתכם איזה סוג מחשבונים מותר, FX כזה, קסיו כזה, לא יודע, בסדר? באמת שלא מבין בזה. כמו שאמרתם בקורס זה מחשבון פחות רלוונטי, אולי זה אותו שייך לאינפי ולינארית. ומה שהוא עשה, הוא הכניס מחשבון שלא מופיע ברשימה. עכשיו הוא הכניס מחשבון יותר כאילו מפגר, יותר גרוע. לא יודע עם פונקציות של להפך, מחשבון שלא יודע לעשות דברים שמחשבונים שמותר להכניס יודעים לעשות. ואז הדודות הם כמו, אתה יודע, בוטים די 0-1 כזה. הם לא ראו מחשבון שלא מופיע ברשימה, שער זה מרמם, מחשבון שאסור, וזה. אז אמרתי להם שם בוועדה עם העורך דין ההוא, וזה, כאילו זה משהו כזה, יעני, חוק וסדר, בסדר? אמרתי להם, תקשיבו, זה סטודנט כאילו דביל, אבל לא רמאי. בסדר, זה מחשבון שלא יכול להועיל לו, אבל לא מחשבון שיכול לגרום לו לזה, להרוויח. אז אני אומר, שימו לב איזה מחשבון מותר להכניס, בסדר, כן או לא, אני לא יודע. אל תשאלו אותי, כי אני לא יודע בדיוק מה המספרים, זה... מנהל הסטודנטים אמור לעדכן אתכם או משהו כזה, אולי קיבלתם הודעה כזו בעבר.
שוב, בקורס שלנו אני חושב שאמרתי, סימנתי שמותר מחשבון, אבל אני לא רואה איך מחשבון רלוונטי לשאלות שאנחנו דואגים לפתור בקורס הזה. אז אם זה מנחם מישהו, זה נראה לי אפשר, לי כתב, סימנתי שאפשר להכניס, אבל אני לא, שוב, חושב שזה יכול לעזור. את כותבים, בסדר, כותבים בעטים, לא עיפרון, לא זה, שאחרי זה נמחק, אחרי זה בלאגן, סיפור אמיתי, אני אספר לכם. מרצה מישהו שאני מכיר מבר אילן, לקח מבחנים לבדיקה, עוד לפני שהיה את הבדיקה בממוחשבת, אנחנו בכלל עדיין לקחת לבדיקה לא ממוחשבת, ככל שאני זוכר, אולי עדכנו את זה הסמסטר. שם באוטו, היה חם, אחרי זה הוציא מהאוטו, פתח מחברות, בדק אותם, מחברת, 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 פותח מחברת, ריקה. אין כלום במחברת. אין כלום במחברת, יש כזה ידיד, סטודנט בעל המבחן, לא יודע כלום, מגיש ריק. זה קורה לפעמים. הביא אפס. אחרי זה מקבל מייל. מה, למה אפס? כתבתי. הוא אומר לה, סתכלי בסריקה של הבחינה, יש לכם אופציה אחרי המבחן להסתכל בסריקה, אחרי שיש ציונים. סתכלי בסריקה של הבחינה. אין כלום. יואו, וזה איך, אני כתבתי בדוק, נודרת, מה? נודרת נדרים. קיצר כתבה באיזה עט מחיק, או אנא ערף מה, ובשמש הוא נעלם. זה לא, זה דברים שונים, אחד לאלף, אבל חבל שיקרו לכם. אז תביאו עטים נורמליים, תביאו הרבה עטים עם אחד נדפק שלכם אחר, תביאו משהו לנשנש תוך כדי, אם אתם צמאים, רעבים וזה. המבחן שלנו מחולק לשעה וחצי, הפסקה של חצי שעה ועוד שעה וחצי. מי שאין לו אישור מיוחד לכך, בשעה וחצי האלו לא יכול לצאת לשירותים. אז קחו את זה בחשבון, ומי שיודע שמגיע לו אישור מיוחד ועוד לא וידא את זה ממנהל הסטודנטים, שיעשה את זה. זה לא רק מותר לי, אני בהיריון, או יש לי ככה וככה, מותר לי לעשות פיפי מתי שאני רוצה. יש כאלה אישורים, דרך אגב. כל דבר אחר, תוספות זמן, וכיתה נפרדת, ומישהו שלא רואה אותו מגיע לו שאלון מוגדל, יש כזה הקלה. היום זה נקרא התאמה, לא הקלה, התאמה. אז תוודאו שזה מצאו, כן, מלשון למצות. מצאו את זכויותיכם מול מנהל הסטודנטים, זה לא עובר דרכנו, אני אין לי את היכולת. אני לא יכול כאילו לבוא לבחינה, וסטודנט יגיד, אלעד, תגיד לדודה שמותר לי עוד חצי שעה. אני לא יכול, בסדר, אין לי את זה. אין לי את זה. יש הקלה, זה המקום להעיר, של דף נוסחאות מורחב. בקורס שלנו, זה לא אני החלטתי, זה ככה מקדמת דדה, לפני שבכלל באתי למכללה, לפני מספר דו ספרתי של שנים. בקורס הזה אין דף נוסחאות מורחב. דף נוסחאות שמקבלים, זה דף נוסחאות שכולם מקבלים, הוא מופיע במודל, יש שם טבלה של שקילויות, טבלה של כללי עסק, טבלה של כללים של קבוצות, ונראה לי זהו, זה מה שמופיע שם. אז ככה מי שמגיע לדף נוסחאות מורחב, בקורס הזה אין אחד כזה. אבל שוב, כל הזכויות שלכם, תוודאו שהן ממוצות, ומול מידע הסטודנטים, שמדור בחינות מודע לכך. אנחנו, יש למבחן שני חלקים. בכל חלק, מישהו מצוות הקורס ייכנס לכיתה שבה אתם נבחנים ויענה לכם על שאלות. אנחנו נשתדל מאוד להיכנס פעמיים בכל חלק, אבל אתם קורס יחסית גדול, והצוות תמיד יחסית מצומצם. יש אמנם חמש קבוצות הרצאה, אבל יפית מלמדת שלוש מהן, זה לא יכול להיות בשלושה מקומות בו זמנית, ודוגמאות דומות. אז מה שאני בא להגיד זה שאתם פותחים את המבחן, שוב, המבחן, אמרתי את זה גם מקודם, ורשמתי את זה במודל, לא יפתיע אתכם בסגנון השאלות, זה לא ש... וואי, מה כתוב פה? לא רואים את זה אף פעם. זה לא זה. זה ממש לא, ממש לא הסיפור. אבל תסתכלו שנייה על החלק שפתחתם, יש בו שתי שאלות בחלק הראשון, שתי שאלות בחלק השני. שנייה תעברו על השאלות. אין סיבה לדעת לפתור אותן בראש, אף אחד לא יודע מתמטיקה מראש בעל פה. אבל תראו שתבינו מה כתוב. ככה שיש לכם שאלה לשאול את המרצה, שהוא המתרגל או המתרגלת או המרצה, כשהיא נכנסת לכיתה, אז שיהיה מוכן. כלומר, אל תבנו על זה שהוא יבוא יותר מפעם אחת, הוא משתדל מאוד שזה יקרה, אבל לא יכול להבטיח ב-100% שזה יקרה, מפאת אילוצי הסטודנטים לעומת צוות. אבל בכל חלק, בכל כיתה, יכול להיכנס פעם אחת לפחות. אז זה המקום להעיר, יש השאלות של, אלעד, פתרתי טוב, בסדר לעשות ככה? אנחנו בדרך כלל לא עונים עליהן, כן? השאלות זה, לא הבנתי את השאלה, לא יודעים, לא... את המבחן אנחנו בודקים אחרי שהגשתם, לא לפני שהגשתם, אחרי שאתה מגיש את המבחן. בסדר, אנחנו מגיע למדור בחינות, אנחנו לוקחים ובודקים אותו. אני לא רוצה שוב להגיע, אבל להבטיח דברים, אבל בגדול, שבועיים לכל היותר, מי שנבחנתם, יהיה לכם ציון. זה לא עובר רק דרכי, רק דרך הבדיקה שלנו, המרצים, אלא אנחנו גם, יש גם סריקה של מדור בחינות, וכן יש כאן כמה... סעיפים כאילו טכניים ובירוקרטיים שלא קשורים לבדיקה עצמה האקדמית של מה שהגשתם, אבל תוך שבועיים לכל היותר אמורים להיות ציונים. אחרי שיש ציונים, נפתחת לכם סריקה של הבחינה, יכולים לראות את הבחינה עם ההורדת, בהנחה שיש כזו, כן,
כל שנה תקבלו 100 אז לבריאות, עם הורדת נקודות ועל מה ירדו וכן הלאה. אז אני רוצה, ואז יש לכם אופציה לערער על הבדיקה. אני רוצה לומר לכם ניסיון, בסדר? אלפי, אם לא עשרות אלפי מבחנים כבר עברו תחת ידי. 99%, אולי אני מגזים, 95% מהערעורים הסו קולד מוצדקים, כאלה שהתקבלו, זה ערעורים של, שמע, כתבת שלא פתרתי את השאלה, אבל פתרתי, פשוט זה מעמוד 3 מאחורה. או כתבת שלא רשמתי את הנימוק, אבל הנימוק הוא למעלה של הדף, בכוכבית. כלומר, או אפילו יותר גרוע, אם זה חישוב ידני של הנקודות, בשאלה אחת קיבלתי 20, בשאלה אחת קיבלתי 15, ורשמת לי שקיבלתי 25, ולא 35. דברים שקרו. לגיטימי, מתקנים את הציון. אלו ערעורים לא מתקבלים, ערעורים שיפוטיים. שמע, נכון שטעיתי, אבל מהפתרון נראה שהבנתי, אז למה ירדו לי כל כך הרבה? אני חושב, לא, לא. בסדר, יש לנו מפתח בדיקה מסודר שם. לנו צוות הקורס, לא משהו שניתן לכם, איך אנחנו בודקים את השאלה וכמה אנחנו מודיעים על כל טעות, במידה ויש כזו, ואנחנו מחליטים כמה נקודות שווה כל טעות, ואנחנו מורידים בהתאם, ולהתווכח על זה אחר כך, זה סתם עוגמת נפש, אנחנו לא, מעולם לא נאשר ערעור כזה, שכן, פתרתי, נראה שפתרתי טוב, למה ירד לי כזה הרבה? אנחנו כותבים על המבחן למה ירד, וכשיש טעות אנחנו מורידים, וזו החלטה שלנו. אני יכול להבטיח לכם שהבדיקה תהיה רחומה, בוא נגיד לך בלשון המעטה. בהמשך לכך, זמן כבר תם, לא רוצה לחפור יותר מדי, מן הסתם שיעור חזרה מבחינה, אבל נזכיר את הדברים האלה שם שוב. ערעורים כאלה השוואתיים, שמע, החבר שלי טעה באותה טעות וירדו לו פחות נקודות, אז קודם כל אתם מלשינים, אבל חוץ מזה אנחנו לא נוסיף לכם נקודות, אלא נוריד לחבר, בסדר? ואני גם אספר לו מי גרם. אז שוב, עד שנגיע לשם, בתקווה שלא נגיע, אבל יש סריקה של הבחינה, תעלו, תסתכלו בה, תראו שירדו נקודות איפה שירדו, ולא ירדו איפה שלא ירדו, והסכום של נקודות נשמע הגיוני, אבל אם יש טעות ורשמו סיבה למה ירדו נקודות, להתווכח על כמה הורדת לי או לא הורדת לי, זה כבר לא שייך ולא לעניין. אז ככה בקצרה כמה נקודות על היבחנות, בלי קשר לקורס הספציפי שלנו. טוב, הזמן כבר תם, יש למישהו שאלות ואנחנו מסיימים? רק לוודא, אם הדף בעת, מן הסתם, כאילו, יש את הדף של הבחינה שעליו אני כותב תשובות, ודף טיוטה שאני יכול למחוק, לעשות כל השטו, כאילו, לא, הבנת? בגדול, בגדול אתה מקבל את הטופס, זה דף A4, ואתה מקבל מחברת. מחברת זה כאילו כמה דפי A4 עם משבצות שמישהו איגד אותם בכריכה יפה כזאת. לכריכה כותבים את השם שלך, את הקורס, את תעודת זהות וזה, ואז אתה כותב במחברת את התשובות. מדור בחינות לוקחים את המחברת, תולשים את איפה שרשום פרטים מזהים, ואז הם יודעים להתאים מחברת לפרטים מזהים. ואז אנחנו בודקים את המחברת בלי הפרטים המזהים, שלא בטעות יהיה איזשהו טעם לפגם בבדיקה. אבל את הפתרונות לא רושמים על ה... יודעים, במתמטיקה אתה לוקח כמה שורות לכתוב פתרון, אז אין מקום על הטופס עצמו. אתם כותבים במחברת, מגישים את המחברת. אחרי הבחינה אנחנו מעלים ישר למודל ישר, אני מעלים, זה אני אעשה. מעלים ישר למודל את הטופס ואת הפתרון שלו. אז כאילו מי שרוצה לבדוק את עצמו או משהו כזה, אז יש לו את הטופס ופתרון מסודר, כבר ביום הבחינה, מקסימום למחרת. יש שאלות נוספות לפני שאני סוגר, חברים? אין טיפים על החומר עצמו? אז תראה, כבר רשמנו, מסתכלים נכנסים על המודל, אפשר לראות את זה. בא המבחן לדוגמה, אופי השאלות, אמרנו שהשאלות של מבחן לדוגמה תהיינה מאוד דומות. הפוך, השאלות במבחן, במבחנים, תהיינה מאוד דומות לשאלות של המבחן לדוגמה. ואם אנחנו, כמו שאמרתי לכם, לאורך הסמסטר, שדענו לפתור את השאלות של המטלה, ושאלנו גם לפתור את השאלות ממבחנים, אחת או שתיים כל שבוע, ששלחתי, לקראת המבחן, פתרנו, כמו שצריך, איזה 8-10 מבחנים נגיד, אז אין שום סיבה, אני אעשה את זה אחרת. יהיה קשה מאוד לקבל ציון נמוך ככה, עזבו לי קשה, מישהו אמר לי, שמע, עליו, פתרתי כל המבחנים וכל המטלות, ולאורך הסמסטר וזה, קיבלתי 70? אגיד לו, מוזר, משהו לא עשית טוב, בסדר? אז הוא שלחתי דרך עמוד, זה היה לפני כבר יותר מחצי סמסטר, היה בשבוע החמישי לסמסטר, את הדבר הזה על המבחן לדוגמה. תסתכלו שם, תראו שאתם מבינים. ושוב, הכרנו מבחן איזשהו חזרה, נוכל להתנקז יותר.
שאלות נוספות, חברים? כן, אם נניח, יש נגיד עכשיו אני מתכונן למבחן וזה, ויש לי שאלות וכאלה. סתם דוגמא דברים שאני לא מבין. אז אשלוח לך כאילו במייל, או אם אתה אז תוכל בכלל לענות? קודם כל אני זמין במייל, אני משתדל להיות, ב' יש את קבוצת וואטסאפ, שגם את באה לשאול שאלות, אני משתדל להיות זמין בשתי הפלטפורמות האלו, כמו סמסטר רגיל, כמו במהלך הסמסטר. סגור. עוד שאלות למישהו? טוב, אפילו שאתם תהיו לי בריאים, אני אפגש כנראה בשיעור חזרה, ומן הסתם גם בסמסטר הבא. תודה רבה רבה לך. ביי שיהיה ביי. חג תודה שמח. רבה, אילן. להתראות.